חברים, ערב טוב, בואו נתחיל. כמו תמיד, אני מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, כל אחד איפה שהוא נמצא. אנחנו נמשיך במסע שלנו במעלה דף 10 בעבודה על האינטגרלים. הספקנו כבר בסוף השיעור הקודם לדבר על אינטגרלים בסיסיים, ויש לנו עכשיו לדבר על שיטת ההצבה ועל אינטגרציה בחלקים, ואז גם על שברים חלקיים, ויש פה הרבה הרבה קפקוף של כיף שאפשר לעשות. נראה באיזה סדר נעשה את זה. שוב, כמו שאמרתי פעם קודמת, לא בטוח שנספיק הכל בשיעור הזה, אבל נספיק את הרוב, אם לא את הכל, נספיק את כמעט הכל. דף 8, דף 10, אמרתי לכם, דפים ארוכים. 9, 11, 12, יותר קצרים, כל אחד ברמת הקיצור שלו. גם 6 לא כזה ארוך, כן? אפשר לחפור שם הרבה על רציפות, בערך הביניים, אבל תכלס לא מצליח 3 שעות בשבילו, קצת פחות. בכל מקרה, אני אשתף איתכם כמו תמיד את המסך שלי, אני רק אעשה את זה שנייה. אלעד, כמה דפים יצא לך הכל? 12. היד עוד נטויה, אתה אומר. כן, כשספיבק עשה את זה כנגד 12 השבטים, זה מה שהיה לו בראש. הדף שאנחנו עוסקים בו כרגע על האינטגרלים הוא דף 10, וכמו דף 8 שהיה לדיפרנציאל וטיילור ורול ולגרנג' ולופיטל, זה היה ארוך, אז גם הדף הזה לאינטגרלים ארוך, כי יש הרבה שיטות, אין מה לעשות, לדבר עליהם על אינטגרלים, ואני רוצה שנתחיל עם כמובן אינטגרלים. שיטת ההצבה, אז רק נזכיר שכשאנחנו מסמנים ב-F גדול את האינטגרל של F קטן, וביתר דיוק, F גדול ועוד C, אנחנו מתכוונים לומר שכשנגזור את F גדול, נקבל את F קטן. כלומר, השאלה שאנחנו, הבסיסית שאנחנו כל הזמן שואלים, שאנחנו עושים אינטגרל, זה איזו פונקציה נגזור, ונקבל את הפונקציה שנמצאת שם בפנים, בתוכו של האינטגרל. למה אני רוצה להדגיש את זה? א', כי זה מה שעושה אינטגרל, אנחנו נזכור שם אינטגרלים, אבל ב', זה כי בתיאוריה, אם לא גם בפרקטיקה, אנחנו יכולים לבדוק את עצמנו באינטגרלים. מה הכוונה? אם למשל עשיתי אינטגרל, סתם משהו דבילי, נגיד x בריבוע, אנחנו יודעים שיוצא x בשלישית חלקי 3 ועוד c, אבל נניח שאני לא בטוח. אז אני יכול לקחת את הפונקציה שיצאה לי, לגזור אותה, ולראות האם באמת מקבלים את הפונקציה בפנים. אם כן, אז צדקתי, אם לא, אז איפשהו פספסתי. כמובן שאנחנו צריכים להניח שאנחנו גוזרים מספיק טוב כדי להיות בטוחים בגזירה ולהשתמש בה רק כבדיקה של עצמנו באינטגרל. זה לא משהו שאני ממליץ לעשות, בסדר? תפתרו את האינטגרל, תסמכו על עצמכם, יהיה בסדר, אבל אם בכל זאת אתם רוצים לבדוק את עצמכם, זה אפשרי. מה שיצא לכם, תגזרו ותראו האם אתם מקבלים את מה שיש בתוך האינטגרל. אז מהי שיטת ההצבה? אז אנחנו רוצים, תכף נאמר מתי אנחנו רוצים, זה באנגלית, אם נרצה להחליף את המשתנה באינטגרל, כלומר להציב איזשהו t במקום ביטוי של x, נצטרך גם לשנות את dt בהתאם. dx ל-dt. איך נעשה זאת? אם אנחנו מציבים t שווה איזשהו ביטוי של x, איזשהו ביטוי של x זה בעצם פונקציה של x, אבל מה, את האות f כבר שרפתי בשורה הקודמת, בוא נקרא לזה g. אם נציב t שווה איזשהו g של x, אז איך אני מחליף את dt לפי איזה כלל? dt זה g tag x כפול dx. למשל, אם נחליט שבא לנו להציב t שווה קוסינוס x, אז dt יהיה הנגזרת של קוסינוס כפול dx, ולגזור ברוך השם, אנחנו יודעים עוד מדף 7, זה מינוס סינוס x. אם נרצה לשנות משתנים, ככה נעשה את זה. אני מחליף את t לאיזשהו ביטוי אחר של x,
זה בעצם שינוי משתנים, במקום קוסינוס בוא נקרא לזה T, במקום X בריבוע בוא נקרא לזה T, במקום הרקטנגנס של קוסינוס של X בריבוע בוא נקרא לזה T, ועל זו הדרך, אבל וואלה יש גם DX, וואלה צריך להחליף אותו גם ל-DT, אז וואלה אנחנו עושים את זה ככה, אם T זה ביטוי של X, DT זה הנגזרת של הביטוי הזה, כפול DX. אין יותר טוב מדוגמה כדי להמחיש את הדברים, אבל לפני דוגמה אנחנו צריכים להסביר, כמו שאמרנו את שבוע שעבר, אינטגרלים זה לא כמו נגזרת. 1, 2, 3, 4, הנה הכללים, ואפשר לגזור כל פונקציה ever. אינטגרלים זה קשה, אנחנו צוברים פה, רוצה שנתאם ציפיות, כן? זה לא שנצא מהקורס ונדע לחשב כל אינטגרל, יש אינטגרלים שאי אפשר לחשב, גם כאלה שאפשר, קשה לחשב אותם. הידע שיהיה לנו זה, אוקיי, יש לי עכשיו מגוון כלים שאני מכיר, יש מולי אינטגרל, אני לא יודע איזה כלי בדיוק לפתור אותו על ההתחלה, אבל אני יודע לחשוב על כיוון או שניים שנראים לי מתאימים, אני אתגלגל איתם, ונראה אם באמת אחד מהם יצליח. קודם כל, אתם ציפיות, היכולת שלנו לטפל באינטגרלים לעומת היכולת לטפל בנגזרות היא די עלובה, אבל בכל זאת מספיק טובה כדי שנעשה על זה יותר מתרגול שלם, וזה יופיע במבחן, שאינטגרלים שאנחנו יודעים לפתור, ברוך השם. לפני הדוגמה, אז מתי אנחנו רוצים להשתמש, שנשתמש בה בהצבה, בואו שננסה להבין מתי נרצה להשתמש בהצבה, וגם פה זה איזשהו כלל כזה, כלל אצבע, לא משהו מדויק, אז מתי נרצה להשתמש בהצבה, אז בעיקרון תמיד אפשר. אלא בא לי להציב T שווה קוסינוס, אני אציב T שווה קוסינוס. לא אף אחד לא הבטיח שזה יעזור לי לפתור את האינטגרל, אבל תיאורטית אני יכול לעשות את זה. בפועל, נשתמש בהצבה כשנראה, אני קורא לזה משחק בין פונקציה והנגזרת שלה, זין, או ככה, והנגזרת שלה בתוך האינטגרל. שוב, מה זה משחק? מה אתה רוצה? עזוב אותם, די, שבע בערב. בואו נעשה דוגמה, ואז, כמו שאמרתי, נתוב מדוגמה, לראות למה אני מתכוון, אבל שוב, בתיאוריה תמיד אפשר לעשות הצבה, וזה תמיד יסתדר, ואנחנו אחרי, בוא נגיד, שלוש עכשיו דוגמאות של שיטת ההצבה, נעבור למה שנקרא הצבה אוניברסלית, שזה הצבה שעושים במקרה מעט שונה. אז אני רוצה לעשות תרגיל, פתרו, חשבו, whatever, את האינטגרלים הבאים, הכל פחות או יותר, עד כדי שינויים קלים, נלקח מדף 10, במגוון, לוקח מהשאלות מסביב, אז אל תצפו לחפש בדיוק את ה... בדיוק באותו תרגיל את כל הסעיפים או משהו כזה, אני מתחיל מהסעיף הראשון, הוא גם מודגף. אלעד, אפשר לשאול שאלה בבקשה? תמיד אפשר, חבר. איך אני מזהה שאני צריך להשתמש בשיטת ההצבה? אז רשמתי פה בעברית, ואמרתי שאין יותר טוב מדוגמה כדי להבין מה לעזאזל רשום פה בעברית. נכון. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. מקווה שהעתקתי נכון, זה לא כזה כזה. אז אנחנו צריכים לחפש בתוך האינטגרל שלנו פונקציה ואת הנגזרת שלה. אתם מזהים פה משהו כזה? 4x בשלישית ו-x ברביעית. הנגזרת של המכנה זה המונה. בדיוק. אם כבר אני יכול ללכת צעד קדימה ולהגיד בפה מלא ובצדק רב שהנגזרת של המכנה זאת המונה. אז שוב, או זה המונה, אפשר לומר את זה בעברית, אז נשים לב שהמונה... זה אילן של המכנה פלוס C, לא? כן, כן, תכף נשמע את זה כמו שצריך, הוא נגזרת של המכנה, אנחנו מזהים, נרשם את זה בסוגריים, זיהינו את המשחק הזה, בין פונקציה והנגזרת שלה, שוב, אני בכלל נרשם משחק במרכאות, כי לא תמיד, כמו שתכף נראה, זה יהיה במונה ובמכנה. זה יכול להיות מקומות אחרים. פתאום הוא בצד והוא בתוך לן. F כפול לן של F tag. פתאום זה בתוך הרקטנגנס. אני צריך אבל לחפש פונקציה ונגזרת, ואז להציב את T להיות הפונקציה. אז הפונקציה שאנחנו מזהים פה זה 4x, x ברביעית, סליחה, פחות x ועוד 5. לכן, כפי שהסברנו בעריכות, למה תהיה שווה dt? מונה. הנגזרת של הדבר הזה כפול dx. ומה הנגזרת של הדבר הזה כפול dx?
זה 4x בשלישית. פחות 1 כפול dx. ולכן, אוקיי, זה מציב נחמד, איך זה צריך לפתור את האינטגרל? בואו נבחין. את האינטגרל שלי, אני יכול ואני אעשה את זה גם, זה מאוד לא קריטי, לרשום בעוד שלב באופן הבא. 1 חלקי x ברביעית מינוס x ועוד 5, כפול המונה dx. זה נשמע אולי טיפשי, למה שתרשום שליש כפול 2 במקום שני שליש, אבל כשאנחנו עושים את השלב הזה אנחנו רואים בדיוק איך כל הכוכבים מסתדרים עם ההצבה שלנו. למה שווה המכנה, מה הסבנו? קראנו לזה T, מה אנחנו נקרא לזה עוד אחרת, U, whatever, אתם בכיף מוזמנים? למה שווה כל הדבר הזה? 4x בשלישית פחות 1 כפול dx. וואלה, זה שווה dt. רשמת את זה שורה מעל. אז במקום כל הדבר הזה, בואו נרשום dt. וכמו שעשו לנו ספוילר מקודם יפה, אינטגרל של 1 חלקי t, זה אינטגרל אנחנו מכירים. וואלה, זה אינטגרל בסיסי. זה לן. אמרנו שאם ממש בא לנו להשקיע, אז זה לן של ערך מוחלט. זה לן של ערך מוחלט של t, וברגע שחישבנו את האינטגרל, אז אנחנו ודאי מוסיפים c, שיטת ההצבה, סיימתם לחשב את האינטגרל, תחזרו למשתנה המקורי, כלומר יש לכם פה לן של ערך מוחלט של x ברביעית מינוס x פלוס 5 ועוד c. אם אנחנו מזהים, ושוב נעשה שתי דוגמאות כבר מיד, משחק במרכאות, בין פונקציה לבין הנגזרת שלה, אנחנו לא מתביישים, מציבים t להיות הפונקציה, dt, משלמים מחיר כמו שצריך לשלם מחיר, ואז אנחנו יכולים להתגלגל. יש שאלות על הסעיף הזה, חברים? אתה יכול בבקשה שוב להסביר למה 4x בשלישית מינוס 1 זה dt? 4x מינוס בשלישית פחות 1, dx זה dt. כמו שרשמנו פה, אם אנחנו מציבים t שווה ביטוי כלשהו של x, אז ה-dt זה הנגזרת של הביטוי הזה כפול okay. dx. פר אקזמפל, רשמנו גם דוגמה, ברוך השם, הכל הסברנו. שאלות נוספות, חברים. אלעד, כמו שאמרתי לך בהתחלה, ידעתי את התשובה של התרגיל, כאילו מההתחלה, בגלל שיש איזה טריק עם f tag של x. אם זה f tag של x חלקי f של x, אז זה לן שערך מוחלט של fx פלוס c. שאלה אם אני יכול להשתמש ב... נכון, כי זו בדיוק הנגזרת של לן. אם אני יודע מה הפונקציה... לא נגזרת של לן, אני אומר אם יש נגזרת חלקי הפונקציה, נכון, זה... נכון, הנגזרת של לן של פונקציה, זה הנגזרת חלקי הפונקציה. ולכן אם אני עושה לנגזרת חלקי פונקציה אינטגרל, אני מקבל לן של הפונקציה. זה מקרה מאוד ספציפי של מה שרשמנו פה. עכשיו, כמה אנחנו יכולים לעשות בעל פה וכמה אנחנו צריכים לפרט? זו שאלה שתלויה בשני גורמים. א', מה קרה בהרצאה? ב', מה מופיע בדף הנוסחאות? מה שמופיע בדף, אפשר לשאול ישר. אמרו בהרצאה מפורשות, אפשר לעשות את זה ואת זה ואת זה ישר, אפשר לעשות ישר. ספציפית התרגיל הזה, וכל תרגיל דומה לו, עם f tag חלקי f, בפתרונות של דף התרגילים, רשום התהליך הזה. כלומר, לא אומרים ישר וואלה זה לן. לכן, אתם יודעים, אם אנחנו יודעים לעשות את הדרך הארוכה, צריך לעשות אותה, אבל לא להיות גיבורי. טוב. אם אתם לא יודעים ויורד לכם ניקוד, סבבה. אם אתם יודעים ויורד לכם ניקוד, זה לא מבאס. אז אם יודעים, לא צריך לראות ניקוד כי קיצרנו או כי חשבנו ש... תואר כמו שצריך, קבל 100, נסיים את התואר, נעבוד, נעשה שבעה, נתחיל עם 17 ודלקן, ואלעד יישאר ללמד אותנו, ללמד את אלה שבאים אחרינו אינפי. זה המטרה. 17 עם דלקן? 17 עם דלקן, בעזרת השם. מזה תתחילו. נטו. מה, היום כשפתחו את כל ה... פתחו את כל ה-NVIDIA וזה, הביקוש רק יקפוץ. כאילו, אני לא רוצה סתם ללכלך, אני רוצה, לא אנליסט, בטח לא של הייטק. אבל לדעתי ראשי צוות במקומות הטובים באמת יגיעו גם ל-60 בלי למצמץ.
ולכן, כאילו, ברגע שלמעלה עולה, כל כולם עולים ביחד איתם, אתם לא תסבלו בעבודה, בוא נגיד ככה. לא שאני סובל בעבודה שלי, כן? אני גם מרוויח בסך הכל סבבה, אבל לא מרוויח כמוך, אני מתאר. תעשו את זה כמו שצריך. יש שאלות נוספות על התרגיל, חברים. בואו נעשה עוד, אמרנו, שניים כאלה. יש פה 11 סעיפים, כולם כאילו נסובים סביב אותו הדבר. בואו נעשה דבר, ואז נעשה דיוד, גם שניהם מודגשים. יש לנו פה שורש של ארק טנגנט 6, חלקי x בריבוע פלוס 1, dx. שוב, אני צריך לזהות בעיניים שלי איזשהו מרחאות משחק בין פונקציה לבין הנגזרת. ברגע שרואים ארק טנגנס, אז מחר בת ארק סינוס כזאת גדולה, אז אין כנראה... ארק טנגנס, הנגזרת זה 1 חלקי שורש x בריבוע פלוס 1, לא? לא, לא, לא. נגזרת של ארק טנגנס, זה נגיד חשוב לזכור, למרות, כמו שאמרתי לכם גם בדף 7, למרות שזה מופיע בדף הנוסחאות, זה משהו שצריך לזכור, כי זה מופיע כל הזמן. ואני לא באמת ברגע, בזמן אמת במבחן, כשכל הלחץ עליי, יתחיל לחפש בדף הנוסחאות ונסה להבין אם זה מתאים או לא מתאים. הנגזרת של ארק טנגנס היא 1 חלקי x בריבוע ועוד 1, וזה בעצם מה שקורה אצלנו. אז אנחנו מזהים את המרכאות, איזשהו משחק בין הפונקציה ארק טנגנס x לבין הנגזרת שלה, שזה 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. לכן נציב t שווה ארק טנגנט 6, ולכן dt זה הנגזרת של ארק טנגנט 6 כפול dx, שזה 1 חלקי x בריבוע ועוד 1 dx. זה המקום להעיר שאתם לא צריכים את ההסבר הזה לאף אחד, כן? זה הסבר שלנו עכשיו כדי שנלמד. אתם מתחילים את התרגיל מפה כאילו. אתם לא חייבים לאף אחד הסברים למה הצבתם מה שהצבתם. אם זה עובד, אז עובד. זה מה שמצפים מכם. זה הסבר לעצמנו, לדעת שאנחנו עושים דברים לפי הכלולים שנסחו בהתחלה, אנחנו יודעים איך לפתור את התרגיל. מה זה אומר על האינטגרל שלנו? אז גם פה אפשר לעשות עוד שלב שבו מחלקים את האינטגרל כאילו לשניים, לא באמת לשניים, אבל רושמים את זה בתור כפל. dx וכל השאר, שכל השאר פה זה השורש של הארק טנגנס. עכשיו כשאנחנו יודעים מה הצבה שלנו t שווה ארק טנגנס x, יש לנו פה שורש t, ושוב, ארק טנגנס x זה t כפול dt, בואו נגיד לא צריך שם כבר כפול, זה באמת יותר פשוט, וקיבלנו שורש t dt. גם זה אינטגרל יחסית סבבה, אני כמו שמתן לכם עוד בנגזרות בדף 7, כך גם באינטגרלים, יותר מדרך חודש אחרי דף 7. אני אוהב לרשום את זה בתור t בחזקת, t בחזקת חצי, ואז אני יודע מה אני צריך לעשות כשאני מחשב את האינטגרל. אני מוסיף 1, כלומר t בחזקת 3.5, 1.5, סליחה, ומחלק גם ב-1.5. סיימתי לחשב את האינטגרל, אני מוסיף c, וכשלב אחרון כינוח לתרגיל, אנחנו חוזרים למשתנה המקורי, שהיה ארק טנגנט 6, במקום 1.5 במחנה, אני יכול לשים 2/3 בחוץ, אני אדריק איך לרשום את זה ככה, זה ארק טנגנס, חזקת 1.5, x שברח לי, ועוד c. וזה האינטגרל שלנו. שאלות על הסעיף הזה, חברים? לא, יש לי שתי שאלות. כן. שאלה אחת, אם נגיד אני רואה שזה הנגזרת, אבל באיזשהו נגיד כפול 2, אני יכול להוציא אותו לחוצה, זה עדיין יעבוד? אם בא לך להכפיל ולחלק ב-2 כי זה יעזור, אז בוודאי. ושאלה נוספת, אם היה לי x בריבוע ועוד 2 נגיד, היה לך מה לעשות או ש... זה כנראה תוקע אותי. שוב, מכיוון שאמרנו שאינטגרלים זה משהו יותר קשה לעשות, אז כמובן שבמבחן וכן הלאה, כל אינטגרל שנקבל יהיו פתירים ועוד בזמן סביר. סעיף אחד מתוך איזה 10 במבחן, כמה זמן כבר אפשר באמת להקדיש. אבל בתיאוריה, בגלל שאין באמת כללים מוגדרים כמו בנגזרת, אנחנו פעם לא באמת נדע האם אי אפשר לפתור, או שאנחנו פשוט לא ניסינו מספיק, או לא ניסינו בכיוון הנכון.
אם היה לי פה ועוד 2 במקום ועוד 1, אני לא חושב שהאינטגרל היה משהו שאפשר לחשב. אבל זה לא משהו שאני יכול להגיד ב-100%. צריך טיפה לנסות אולי, כדי לקבל איזושהי תמונה יותר טובה. אוקיי, תודה רבה. יש שאלות? חברים, כן. יש נוסחה כלשהי לאינטגרל של 1 חלקי a בריבוע ועוד x בריבוע? כן, זה רשום בדף נוסחות. סגור. זה בעצם זה ארק טנגנס, אבל לחלק אותו x, x חלקי a פשוט, שזה מסודר. אבל זה, זה, שוב, דיברנו בו מעט בקצרה דף נוסחות. סגור. תסתכלו על מה, לא יודע אם יש דף נוסחות מפורסם או לא, תסתכלו, תסתכלו על מה רשום שם, כי לפעמים יש אינטגרלים שם שאנחנו יודעים לחשב, אנחנו יודעים לחשב, אבל דווקא חבל לחשב, אתם הולכים קצת זמן, לעשות איזושהי הצבא או משהו כזה, ודף הנוסחות אומר מה הם שווים ישר, אז צריך להכיר את דף הנוסחות, ולא רק ברמה של מה יש בו, אלא ברמה של מה כדאי לי באמת לדעת, ומה פחות חשוב. אם, שוב, למשל, מופיע הנגזרת של ארק טנגנס בדף נוסחות, זה לא מזיק, אבל זה משהו כמו שאמרנו מקודם, שלדעתי כדאי להכיר בלי. וזה מופיע יותר מדי, מכדי שדף הנוסחות, עבודה איתו תהיה חלקה, בהקשר הזה. יש אינטגרלים שמדי פעם צצים, ונגיד בהם דף הנוסחות באמת עוזר. לא רק כי זה רשום שם, אלא כי באמת שימוש בו הוא משהו נכון, לדעתי, בזמן מבחן. לא אינטגרלים שאמורים לחשב לבד, אלא להסתכל בדף הנוסחות ולראות האם הם נמצאים. אז שוב, אני מול המודל בעצם, יכול שנייה להסתכל כבר אם הוא שם לכם, אם אתם עוד לא שמתם לב. ואם לא, אז מן הסתם ישים בקרוב, לקראת המבחן, אנחנו כבר... אתה המבחן בדיוק, מישהו זוכר? שוב, שם לב, מישהו בכלל בדק? שישי. עוד חודש, כי. משהו כזה, קצת פחות. אולי פספסתי, אני לא יודע, אולי כן יש דווקא פשוט בגלל שכולם מעלים את החומרים שלהם למודל. אולי, אני ביקשתי ממנו, והוא לא שם. המודל... לא, לא, לא אלא, לוודאות לא. קצת? טוב, בואו נבצע את זה, זמן עכשיו, אם תזכו לכם, שלחו לי בקבוצה, אני אחפש את ההוא משנה קודמת, אני כמובן לא יכול להבטיח שזה מה שיהיה השנה, כן? יכול להיות שדברים זזים מסמסטר לסמסטר, גם סלן כבר שעברה יזהם הקורונה, נפרגנו יותר בדפי נוסחאות, לא יודע אם באיפי, אבל באופן כללי, כדי שכאילו כדי למנוע מסודים ללכת להעתיק, אז כזה, יש לכם רב בדף, אל תחפשו באינטרנט, בבקשה, משהו כזה, אז אני לא יודע אם זה בדיוק יהיה אותו דף, תלכו לי בקבוצה, אני אעשה לחפש ולשלח לכם שם. בכל מקרה יש שם רשימה של אינטגרלים שכדאי לדעת מה רשום שם. כדי שאם זה יפה במבחן, נוכל להשתמש בזה ישר, ולא. נתבלבל. אני רוצה לעשות את סעיף בהצבה, אז אולי אני אזכיר את השאלה הראשונה של דולב, לגבי מה קורה אם צריך קבוע או אין לי קבוע ואני רוצה אותו. אז אני, יש פה סעיף י', סעיף י' א', סעיף א', יש פה הרבה סעיפים. לא צריכים את כולם באמת. קוסינוס 5x חלקי סינוס בריבוע 5x פלוס 1 dx. אז גם פה אנחנו יכולים לרשום את המשפט הזה, שהוא משפט לעצמנו, זה לא צריך משהו, לא משהו שצריך, סליחה, לרשום הפתרון הרשמי באיזה מבחן או משהו, אפשר להתחיל ישר ממה אנחנו מציבים, אבל לעצמנו שאנחנו מבינים מה עשינו, אז כדאי. זאת אומרת, זה היא משחק בין הפונקציה סינוס x, סינוס 5x, לבין הנגזרת. שזה 5 קוסינוס 5x. תגידו, וואלה, איפה 5? אם הבטח לנו 5 לשבת, אין פה 5. יש פה רק קוסינוס 5x. אז, כמו שבאמת אמרנו לפני דקה, מספר קבוע, באמת מותק של מספר, אבל זה לא מה שהפרענו לחשב אינטגרל. אין לי מספר קבוע, אני אכפיל ואחלק בו. כן, אמנם, אין 5. באינטגרל רק קוסינוס 5x, אבל מספר קבוע לא באמת מפריע לחישובים. שוב, אפשר להכפיל ולחלק בו, אפשר גם סתם לזרום ולראות איך 5 הזה מתחלק תוך כדי העבודה שלנו. אנחנו בכל מקרה מזהים משחק בין פונקציה לבין הנגזרת, אנחנו נציב t להיות הדבר הזה, נציב t להיות סינוס 5x, ואז dt, הנגזרת של, נראית שורה כמו שעשינו קודם, dt זה הנגזרת של סינוס 5x, כפול dx, שזה 5, כמו שאמרנו, קוסינוס 5x dx, לכן,
מה נוכל לעשות באינטגרל שלנו? בואו שוב נעשה שלב שבו אנחנו רושמים אותו בתור ה-dx וכל השאר, אבל מה שבאתי להגיד בשלב הזה זה אפשר, אם רוצים, זה אחד הדבר, כדי שיהיה לנו בדיוק 5 קוסינוס 5x, להכפיל ולחלק ב-5. כלומר, לעשות השלב הבא, לרשום באינטגרל 1 חלקי סינוס בריבוע 5x ועוד 1 כפול 5 קוסינוס 5x dx, וואלה, כפלתי ב-5, אני גם אחלק בו, זה אחלה דבר. ואז יש לי פה באמת חמישית, חמישית כפול האינטגרל של 1 חלקי, שוב, סינוס 5x זה t, אז זה t בריבוע, פלוס 1, וכל הדבר הזה זה dt. אבל אפשר גם בלי, כן, כאילו אפשר גם להגיד וואלה, dt זה 5 קוסינוס 5x dx, ולי יש באינטגרל רק קוסינוס 5x dx, אז בואו ניקח את שני האגפים של המשוואה הזו, ונחלק אותם ב-5. נרשום שחמישית dt זה קוסינוס 5x dx. ואז כאילו באינטגרל שלי, אני לא אכפיל ב-5 ואחלק ב-5. נרשום אותו ככה, יעני רגיל, כמו שני הסיכים הקודמים. אבל אז קוסינוס 5x dx זה חמישית dt, אז אני אשים פה את החמישית ואקבל את אותו דבר. ואנחנו נשים פה כפול, אז אפשר. שבר ליד שבר נראה מוזר. בכל מקרה מקבלים אותו דבר, נכון? חמישית יוצא החוצה, ואולי אפשר לחשוב על דרכים נוספות לתאר את המהלך האלגברי הזה, של הו חסר לי קבוע, מה אני אעשה? לא אעשה כלום, הכל יהיה בסדר. חמישית כפול האינטגרל הזה, וואלה, הוא הופיע בסעיף הקודם, זה ארק טנגנס, אז ארק טנגנס T, סיימנו לחשב, מוסיפים C, חרמה לשכוח את הסיב ורד נקודה, 99 יותר מבאס מ-49, אם נחשבתם אז תשלו עד הסוף, כן? חבל ליפול על C מסריח. ה-T שלנו בשלב הסופי צריך לחזור ל-X, וכשהוא חוזר ל-X הוא נהיה סינוס 5X, אז יש כאן חמישית ארק טנגנס של סינוס 5X ועוד C. כל זה כמובן, בהנחה שלא תגידו, זה לא מובן. יש שאלות על הסעיף הזה, חברים? אני למדתי לכם כבר לפני זה שבוע, שבועיים כבר, חרום ועמוד, לא יודע, עושים לי בעוד לפעמים, בזמן האחרון, אז אני מהמוזילה, אבל אני לא רגיל למוזילה, אני לא לוחץ על החרום, כמה שבריר שנייה, אני לא מבין למה זה לא פתוח על המודל, ואז אני, כן, לוחץ על המוזילה. יש שאלות על הסעיף הזה, חברים? כן, אלעד, למה אתה היית צריך לעשות את הפעולה של החמישית שמה? כאילו, להכפיל בחמישית, מה הבעיה שהחמישית יישאר מחוץ לאינטגרל, במקום להיכנס פנימה ל-DT? לא, אין בעיה. מה שעשינו מקודם גם היה אחלה. הרעיון הוא שחסר לי פה איזשהו 5. אין לך למרוח את זה. הנגזרת של סינוס 5x היא 5 קוסינוס 5x. נכון, בגלל זה אתה צריך להכפיל ולחלק ב-5. אז זהו, או שנכפיל ונחלק ב-5, זה מה שרשמנו מקודם. זה סבבה לגמרי, זה מצוין. או שנתאים את עצמנו יותר למה שיש באינטגרל. כלומר, נגיד, רגע, אני רוצה שיהיה לי קוסינוס 5x dx, ויש לי 5 קוסינוס 5x dx, אז את שני האגפים פה אני אחלק ב-5 וקבל את זה. ואז כשאני אציב, זה לא יהפוך ממש ל-dt, כמו בשני הסעיפים הקודמים, אלא ל-5 dt. בכל מקרה, 5 תצוץ ככה או אחרת, ותהיה גם בסוף התשובה. סבבה, יש על זה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז יש בהמשך הדף עוד שני סוגים של אינטגרלים שדורשים הצוות, מה שנקרא הצוות אוניברסלית, ומה שנקרא ביטויים אירציונליים, יעני אינטגרל של שורשים. אבל אם הם רוצים לעשות אותם כמו שצריך, אז כנראה לפחות חלקם ידרשו גם את הסיפור של שברים חלקיים וכל העסק הזה, אז אני חושב שנעבוד בסדר הבא, למרות שאני לא בטוח טוב, בואו נתקדם למה שנקרא אינטגרציה בחלקים,
נתפור את זה כמו שצריך, ואז נתחיל את הנושא הכבד יותר, פשוט באורך, לא בקושי, באורך, של שברים חלקיים. אז אם למישהו יש שאלות נוספות על שיטת ההצבה, שנחזור אליה בהמשך, בהחלט מוזמן לשאול, תוך כדי אני רושם את הכותרת הבאה שלנו, של אינטגרציה בחלקים. וגם פה נסביר מה עושים, יותר חשוב, לא פחות חשוב, כן? ודאי שאם לא יודעים מה עושים, אין מה לעשות, אבל לא פחות חשוב. ממה זה מתי? כן, בינתן אינטגרל, איזשהו שוב, כללי אצבע, לא משהו מדויק, משחק במרכאות. זה לא כלל מתמטי, כן? זה לא רשום בספר מתמטי רשמי. אבל זה אינטואיציה מספיק טובה, וביחס למה ששוב, אפשר לצפות מידע שלנו על אינטגרלים, זה מאוד טוב. גם כאן אני נוסע לתת איזושהי אינטואיציה מתי משתמשים באינטגרציה בחלקים, אבל עוד קודם לכן, איך משתמשים באינטגרציה בחלקים, אז יש שתי שיטות, בית הלל לבית שמי, יש כאלה שמסמנים אינטגרציה בחלקים עם F ו-G, ויש כאלה עם U ו-V. מה היה בהרצאה? F ו-G. אז בואו נלך גם אנחנו עם F ו-G. אז אנחנו ראינו כשגזרנו דברים, אנחנו ראינו, רושמים בצ'אט לי, רושמים לי U ו-V. אז אנחנו עושים. מה זה? אנחנו אצל לובה עושים U ו-V. וואלה, אנחנו קבוצה של לובה, נכון? כן. אנחנו נלך עם לובה, U ו-V ניצחו. אני, זה קרה לי גם, לימדתי את זה לפני איזה שבועיים, או שבוע, משהו כזה, הזכרתי את זה, לא לימדתי את זה, כי זה באינפי 2, בבר אילן יש לי הרצאה, ואיכשהו נפלו לי הרבה שיעורים בגלל כל הסמסטר וכל החופשים, אז אמרתי לבתרגול תעשו את האינטגרציה הזאת. בהרצאה נעשה אינטגרלים מסוימים, דברים יותר מעניינים. שיש תרגול, אפשר לדפוק אותו עם הדברים הלא כיפים. אז הזכרתי איכשהו אינטגרציה בחלקים, אז גם דיברנו על U ו-V לעומת F ו-G. אז בואו נסמן U ו-V, גם אני אישית לימדו אותי עם U ו-V, למרות שזה מאוד לא משנה. מה ראינו בתרגול 7? אז אנחנו ראינו בתרגול 7, ועוד לפני זה בהרצאה, ועוד לפני זה גם בספר, שאם אני גוזר מכפלה של שתי פונקציות U ו-V, אז U tag כפול V, ועוד V tag כפול U. זה כולנו מסכימים. מה יקרה כשנעשה אינטגרל? וואלה, אינטגרל מבטל נגזרת, נכון? אז אני יכול לרשום בכל זאת נעשה עוד שלב, שבו אני רושם אינטגרל על כל אחד מהחמודים האלה, אינטגרל, אינטגרל, ואמרנו שאינטגרל מבטל נגזרת, כלומר באגף שמאל אני פחות יכול, אני יכול פשוט לרשום, סליחה, UV, אינטגרל ונגזרת שוב מבטלים אחד את השני, ואני אעביר אחד אגף, כלומר אני יכול לקבל את המשוואה הבאה בעצם, האינטגרל של V tag U זה UV, פחות האינטגרל של U tag V. זו הנוסחה של אינטגרציה בחלקים. אחרי הכל בטעות. מה בעצם אנחנו מקבלים פה? אנחנו מקבלים באינטגרציה בחלקים, אם יש לי מכפלה של שתי פונקציות, אחת זה V tag ואחת U, ואני רוצה לחשב לה את האינטגרל, אני יכול לעבור ולחשב את האינטגרל של U tag כפול V. ולפעמים U tag כפול V, זה משהו שיותר קל לחשב לו את האינטגרל מ-V tag כפול U. מתי יותר קל? אז עכשיו נאמר ואז אין יותר טוב מלהמחיש, אבל נתחיל בתרגיל. מתי יותר קל? אז יש שלושה מקרים קלאסיים. שבהם משתמש באינטגרציה בחלקים. שלושתם הופיעו במבחני עבר, אז אני לא יכול להתחמק מאף אחד מהם, מתוך השעה שזה כן יופיע אחד מהם לפחות במבחן שלנו. אז המקרה הראשון זה מכפלה של שתי פונקציות. בדרך כלל אחת מהן זה פולינום. בסדר? אבל לא חייב שזה יהיה פולינום. בדרך כלל לוגריתם סלש מעריכית סלש טריגו כפול פולינום. בואו נעשה תרגיל. תרגיל, בואו נקח משהו שוב מהדף, בואו נהיה צירתיים.
למשל, יש פה את האינטגרל המודגש הבא, e בחזקת מינוס x כפול x בריבוע ועוד 5. אז חשבו את האינטגרל. אז אני מזהה פה מעריכית כפול פולינום, אולי כדאי להוסיף אפילו מי אנחנו בוחרים בתור המעריכית ומי אנחנו בוחרים באופן כללי אישור, והכל פה אינטואיטיבי, והכל פה כללי אצבע, זה לא משפטים מדויקים, זה לא משפט מתמטי יותר מדי כזה או אחר. הפונקציה שנבחר להיות ה-U זה בדרך כלל הפולינום, בסדר? אז נבחר כ-U, שוב, לא חייבים לזכור את האותיות, תכלס, הפונקציה שגוזרים את הפולינום באופן כללי, פונקציה שאם נגזור אותה נקבל אינטגרל פשוט יותר, ואנחנו נדגים את זה באריכות כדי להבין בתרגיל הראשון שלנו. אחרי זה אנחנו נדבר על, נעשה פה רווחים קצת, על המקרים האחרים, גם יש לנו עוד שניים, אבל הם יותר איזוטריים מהמקרה הזה, זה המקרה הנפוץ. כולם, שוב, הופיעו מבחנים למיטב זיכרוני, אז צריך להכיר את כולם. אז אני מזהה פה מכפלה של שתי פונקציות, מעריכית, זה e בחזקת מינוס x, פולינום, זה x בריבוע ועוד 5, אז, הו, כמה מפתיע, נשתמש באינטגרציה בחלקים. אנחנו בוחרים את u שלנו להיות, אני אסמן את זה ככה, את u להיות, אפילו בסוגריים כאלה, ככה לימדו אותי, אם זה נוח, בסדר? שלוש עמודות אני רוצה? נראה את מה שבא לי? כן, בואו נשים פה חץ שמן, בואו טיפה נראה את שמן, קודם כל. אני בוחר את U להיות הפונקציה, אמרנו את הפולינום. אם נגזור אותה, נקבל משהו פשוט יותר. אם גוזרים פולינום, מקבלים משהו פשוט יותר. מה הנגזרת של פולינום עם העלה שנייה? פולינום עם העלה ראשונה. טוב, אם זה הפולינום U, אז שאר האינטגרל חייב להיות V tag. שוב, אני חושב על האינטגרל שלי בתור V tag כפול U. אם בחרתי את הפולינום להיות U, אז ה-E בחזקת צריכה להיות ה-V tag. כלומר, V tag שלי זה ה-E בחזקת מינוס X. אם זאת הנגזרת, אם זאת v tag, e בחזקת מינוס x, מה הפונקציה v? מה בעצם האינטגרל של e בחזקת מינוס x? צריך טיפה להיזהר, זה לא x, זה מינוס x. אז יש המשחק עם נגזרת פנימית, נכון? זה מינוס e במינוס x. זו v, בהנחה שזו v tag. ואז, למה יהפוך האינטגרל שלנו? האינטגרל שלנו, רשמנו אותו מפורשות, בואו נרשום אותו בסימונים החדשים, זה v tag u. למשל אפשר לרשום dx מפורש, נכון? בניגוד לקודם שקיצרנו בלשוננו. האינטגרל של v tag u למה הופך? הופך ל-uv פחות האינטגרל של u tag v. ואצלנו בשכונה, אצלנו בסימונים, אנחנו יודעים לרשום מה זה. uv זה מינוס e במינוס x כפול x בריבוע ועוד 5. u tag v, מה זה? בואו נרשום, יש לי פה מינוס אינטגרל. u tag זה 2x כפול v שזה מינוס e במינוס x, כל זה dx. את זה אני כמובן יכול לסדר, בואו נרד שלב ונסדר זאת. יש לנו את זה. בוא נגיד שזה כבר חישבנו, מה לעשות איתו? סתם עסקה נשאר פה. ופה יש לי מינוס אחד שאני יכול להוציא אותו החוצה, ביחד עם המינוס פה הוא נהיה פלוס. גם את השתיים אפשר להוציא החוצה אם רוצים, אבל לא חייבים, אז נשאיר אותו בפנים. ולפי אינטגרציה בחלקים, שוב, זה המשפט הבסיסי. UV tag אבל, נכון? זה מה? UV tag מינוס אינטגרל של U tag V.
לא, לא, זה U, V. גם הסברנו איך הגענו לזה מפה. אני עושה U, V, כל זה בנגזרת, ואז כשאני עושה אינטגרל, הנגזרת והאינטגרל אוכלים אחד את השני, פשוט נשאר לי U, V. שתי הפונקציות, בלי אינטגרל, אין עליהם נגזרת ושום דבר. U, V, ועוד, או יותר נכון פחות, האינטגרל של U, tag, V. עכשיו, תגידו לי מה הועלת, ונתקענו עדיין עם אינטגרל, ועדיין יש פה פולינום כפול מעריכית, אבל איננו הרואות, הפולינום הזה נהיה יותר פשוט. כשאת x בריבוע גזרנו, קיבלנו שני x. אם ניקח את האינטגרל הזה, ונעשה עליו אינטגרציה בחלקים פעם נוספת, כשנגזור את שני x, הוא כבר יהפוך לשתיים, ונקבל אינטגרל שנוכל לחשב באופן מיידי. לכן, כשאנחנו מבצעים אינטגרציה בחלקים במקרה הקלאסי הזה, פולינום כפול פונקציה אחרת, לוגריתם, מעריכית, ריגו, whatever. אנחנו גוזרים את הפולינום, והוא נהיה יותר פשוט. אבל שוב, כל מקרה לגופו, בסדר? באופן כללי, הפונקציה שאם גוזרים אותה, מקבלים אינטגרל פשוט יותר. תכף נדגים את זה, מה קורה אם נבחר פה הפוך, את U ואת V. אבל קודם, עוד קודם לכן, אנחנו צריכים לסיים, לעשות פה עוד אינטגרציה בחלקים, כדי לפתור את האינטגרל הזה, ועוד קודם לכן, יש שאלות על מה שעשינו עד עכשיו בתרגיל? אוקיי. אז אנחנו צריכים לבצע שוב אינטגרציה בחלקים, שוב אינטגרציה בחלקים, אבל הפעם ה-U נהיה פשוט יותר ויותר, וואלה, V, אותו V, הים אותו ים, וכן הלאה, ה-U שלנו רק הוא זה שמשתנה, יש לנו כאן שני X, זה כשגוזרים הוא נהיה 2, שימו לב שנוצא זה רק לזה, כן, כלומר, החתיכה הזאת, הכל היא תצ'יל, חשבנו אותה, מה לעשות, רק האינטגרל צריך לחשב אותו, אינטגרציה בחלקים, לכן, מה נקבל פה? אפילו נרשום את זה בעריכות, כי אנחנו לא מתעצלים, למרות שבמבחן עצמו אנחנו יכולים בהחלט לקצר, להגיד משהו כמו, בוא נחשב רק את האינטגרל, ואז בסוף לא נשכח להוסיף אותו חזרה למה שבו תשבנו. יש לי פה את האינטגרל של U V tag, או V tag U, זה לא משנה כל כך, וזה יהפוך, כמו שאנחנו יודעים, לאינטגרל של, קודם כל זה יהפוך ל-UV, פחות האינטגרל של U tag V. עכשיו נשום את זה מפורשות, שוב החתיכה הזאת נגררת איתנו עוד מהחישוב לאינטגרל הראשון, UV אצלנו הפעם זה 2X כפול הדבר הזה, כלומר מינוס C במינוס X כפול 2X, אולי יותר נוח לשים את ה-2x פה בצד, מינוס 2x כפול לי במינוס x, פלוס כמובן, לא צריך לרשום ברגע שיש מינוס, זה uv, פחות האינטגרל של u tag v, פחות 2 כפול מינוס c במינוס x. ועכשיו, כל זה כבר מחושב כאילו, רק סוחבים איתו, סוחבים אותו איתנו משלב לשלב, מינוס ומינוס מהאינטגרל הזה אני יכול להוציא החוצה, גם 2 אני יכול להוציא מהאינטגרל ולהישאר עם האינטגרל הזה. אחרי שתי גזירות, אחרי פעמיים, שתי איטרציות של אינטגרציה בחלקים, ה-x בריבוע ועוד 5 נעלם לגמרי. נשארנו עם e בחזקת מינוס x, ווואלה זה אינטגרל שאנחנו יודעים לחשב. זה פשוט מינוס e ומינוס x, ולכן נוכל לרשום כל זה. היה ככה כשהגענו, מינוס E ומינוס X כפול 2, ברגע שסיימנו לחשב, כמובן, כמובן, לא לשכוח C. אם רוצים, אפשר להוציא פה גורם משותף, E במינוס X, לא יודע אם זה יעזור למישהו מאיתנו, אבל זה בהחלט אפשרי. וכמובן, כולי תקווה שלא טעיתי. מה שתיארתי מקודם, אנחנו תמיד יכולים לקחת את הדבר הזה, ולגזור אותו, לראות האם באמת, אחרי שגוזרים, מקבלים את מה שיש פה בפנים. אם מישהו ממש רוצה,
לבדוק עצמו בזמן מבחן, הוא יכול לעשות את זה ככה. שוב, צריך לסמוך על עצמנו שאנחנו גוזרים טוב. זה אולי משהו לא כדאי לעשות. בטח לא בלחץ של מבחן, אבל זה אפשרי. כמו שאמרתי, אני לא ממליץ, תפתרו את האינטגרל, סיימתם עם האינטגרל, תצא לכם משהו שנראה סבבה, תשמעו לי רווחת כדמועה, לא צריך לבדוק אתכם בציציות, יש לכם עוד חצי שעה למבחן, אין לכם מה לעשות, תנצלו אותה, כן, תלכו באמצע, תבדקו. יש לנו זמן לבדוק את עצמכם, אז תבדקו. ואנחנו עושים עוד פעמיים אינטגרציה בחלקים, ומקבלים את מה שקיבלנו. אותו דבר אם היה לי במקום ה-e בחזקת מינוס x, נגיד קוסינוס 6x, משהו כזה. את הפולינום הייתי גוזר, קוסינוס עושה לו אינטגרלים, ועד שהפולינום נעלם לגמרי, ומצליח לפתור את האינטגרל. אז שוב, שואלים איך הגענו לעובדה ש-v tag זה a במינוס x, אני מסתכל על האינטגרל שלי, כמו שגם רשמנו למעלה, כעל האינטגרל של u כפול v tag. אני בוחר את u להיות הפונקציה שאם נגזור תהפוך להיות משהו פשוט יותר. הפונקציה שנבחר אותה ב-u זה הפולינום, כי אם נגזור אותה היא תהפך להיות משהו פשוט יותר, ולכן בהכרח שער האינטגרל שזה e במינוס x זה ה-v tag. וככה גם בשלב הראשון שלי, בפעם הראשונה, סליחה, שהשתמשנו בה באינטגרציה בחלקים. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז אני רוצה להמשיך. ההערה שאני רוצה להעיר לפני ה... אני משהו פה. אוקיי? ההערה שאני רוצה להעיר זה מה היה קורה אילו. כן, מה אני מתכוון? זה האינטגרל שלנו, בואו שנייה נרשום אותו שוב. מה אם היינו מחליפים את התפקידים? מה אם היינו בוחרים אחרת, את U ואת V? נעשה לך את זה טיפה אחרת השאלה. מה היה קורה אם היינו בוחרים אחרת את U ו-V? כלומר, היינו לא קורשים את הדבר הזה, אבל מחליפים. U הייתה דווקא ה-E במינוס X, נרד שנראה את זה, וה-V tag הייתה x בריבוע ועוד 5. אז אם זה u, u tag זה מינוס c במינוס x, ואם זה v tag, אז אנחנו יודעים שהפונקציה שאם נגזור אותה נקבל את זה, זה x בשלישית חלקי 3 ועוד 5x. ואז, רגע, זה עולה בעברית, ואז האינטגרל שלנו, שבסימונים הנוכחיים בהערה, הוא האינטגרל של v tag u, הופך להיות u v פחות האינטגרל של u tag v, כמו שגם רשמנו למעלה, ומה זה אצלנו עכשיו הבחירה הזו של u ו-v? זה מינוס c במינוס x כפול v, שזה זה, לא סליחה, זה u, אז זה בלי המינוס, ככה, ועוד, או יותר נכון פחות, האינטגרל של u tag v. מה זה האינטגרל של u tag v בבחירה הזו של ה-u ו-v שלנו? זה u tag וזה v. לא יודע אם זה ייכנס לי בשורה אחת שאני אקמפל, נראה לי שכן. ומה אני מקבל פה, באינטגרל הזה? אני מקבל אינטגרל של שוב מעריכית כפול פולינום, אבל בניגוד לבחירה הראשונה שלנו, שבה מעריכית כפול פולינום נהייתה פשוטה יותר, במקום x בריבוע קיבלנו x, פה אנחנו מקבלים
x בשלישית. כן, האינטגרל שקיבלנו הוא גרוע יותר מהאינטגרל שאיתו התחלנו. האינטגרל שקיבלנו מסובך יותר. האינטגרל שאיתו התחלנו. אי לכך ובהתאם, אנחנו באינטגרציה בחלקים, לפעמים יכולים לבחור רק דבר אחד. לפעמים, אני לא יודע לעשות אינטגרל לכל V תג לקבל V. אז הפונקציה מכריחה אותי לבחור זה U וזה V תג. לפעמים אני יכול לבחור את שניהם. ואז אני צריך להיזהר. יש מקרים שלא משנה איך אני בוחר, זה יעבוד. יש תרגילים, אולי נראה כזה בהמשך, שאם הייתי בוחר את U ו-V אחרת מאיך שפתרתי, זה גם היה פותר. אבל יש תרגילים, ושוב כמו פה במקרה הקלאסי, שכדאי לבחור בתור U הפונקציה שגוזרים, את הפונקציה שאינת פשוטה יותר אם גוזרים אותה, שזה בדרך כלל פולינום. גם לוגריתם, ln x נהיה 1 חלקי x, זה פונקציה קצת יותר נחמדה. אם אני בוחר את הפולינום להיות זה שאני עושה לו אינטגרל, אני מקבל אינטגרל מסובך יותר. אז למרות שיש לי בחירה מה לעשות, כאילו, היא לא באמת בחירה, כן, זה, אף אחד לא יבחר לעשות את זה. זה לא הביא אותנו לשום מקום. יש פה בפועל רק דרך אחת לפתור את התרגיל באמצעות אינטגרציה בחלקים, זה לבחור את הפולינום להיות הפונקציה שנגזור. לפני שנעבור למקרה הבא, שאמרנו, יש שלושה מקרים קלאסיים, במירכאות, שמתאימים לאינטגרלים, יש שאלות על מה שעשינו פה? אוקיי, אז נעבור למקרה השני. המקרה השני שקלאסי זה אינטגרציה בחלקים, זה אינטגרל של פונקציה בודדת, במירכאות. למשל, כמובן שנבחר אחד מהם ולא את כולם, למשל, אינטגרל של ln x, dx כמובן, אינטגרל של arc tangens x, אינטגרל של arc sinus x, וכיוצא בזה, arc cosinus וכזה. יברח לי ה-dx, כי לא עשיתי את arc sinus, בסביבת נוסחה. אז רגע, ועכשיו זה בלי אינטגרל, מתי שאני אצליח, יפה, r sinus x, dx. ואיך יוצא בזה? תגידו לי, אבל אלעד, אינטגרציה בחלקים זה שתי פונקציות, u כפול v tag, לא? אז התשובה היא כן, למרות שיש פה פונקציה אחת, מה נעשה? במצב כזה, במצב כזה, נחשוב על הפונקציה כעל u ועל v tag כעל 1. מה? אין יותר טוב, כמו שאמרנו. למה רשמתי פתרון לפני שיש תרגיל? אז בואו נשום גם תרגיל. בואו נעשה אחד מהם, נגיד את זה. אז חשבו את האינטגרל, נגיד את זה, לא אמרתי את מי. את האמצעי. כן, אולי לן זה קצר מדי. רק טנגנס נראה מהיה מספיק כדי שיהיה בשר ולפתור אותו, אבל גם לן זה אותו טריק שהזכרנו פה בעברית. בואו נחשב את האינטגרל של ארק טנגנס 6 dx. אז מה אנחנו עושים? אנחנו, כפי שהסברנו, נחשוב על האינטגרל שלנו כעל 1 כפול ארק טנגנס, ואז ה-1 יהיה v tag וארק טנגנס תהיה u, ונראה שזה יעזור לנו לחשב אותו. אנחנו בוחרים, כמו שאמרנו, אני לא יודע שאלה. כן, בוודאי. בגדול אני מבין למה אתה אומר כאילו אפשר לעשות 1 כי זה לא משנה את התרגיל כביכול, אבל אינטגרל של אחד זה כאילו אתה שם x בגדול, זה כאילו אתה כן משנה, זה לא כמו ברגיל, זה הגיוני מתמטית? אני לא מכפיל ב-x, אני מכפיל בפנים ב-1. כן, אבל אינטגרל של אחד זה x, וזה כאילו כמו שאני אוסיף פתאום x לתרגיל. לא. ואי אפשר, אפשר להוסיף 1, נגיד להכפיל ב-1, זה לא משנה. זה אני אומר, זה לא שבאתי ועשיתי מין דבר כזה. לא הכפלתי ב-x.
כפלתי באחד. לכפול באחד בפנים או בחוץ, כמובן, לשום כמובן גם דבר כזה, זה לא לעשות כלום. טוב, בסדר גמור. אנחנו בוחרים את, אמרנו, U להיות הפונקציה שלנו. אמרנו, נעשה את זה 3 על 3, כמו קודם. רגע. אז חבל שסתם עשיתי פה 2. שכחתי שרציתי 3, עם החץ השמן באמצע. ה-U אמרנו זה ארקטנגנס, ולכן U tag, נגזרת של ארקטנגנס, זה 1 חלקי X בריבוע פלוס 1. אם U זה ארקטנגנס, אמרנו בהכרח V tag תהיה 1, והאינטגרל של 1 זה X. ולכן למה יהפוך האינטגרל שלנו? אינטגרל שלנו, שוב אני לא מתעצל פה, אתם במבחן יכולים לשאול ישר, בלי להגיד זה U כפול V, אחרי שרשמתם את זה כבר מובן מה אתם עושים, אני כן רושם, זה אינטגרל של V tag כפול U, שזה UV פחות אינטגרל של U tag V, שזה אצלנו, בוא נרד שורה, זה ייכנס לי, U זה X, סליחה זה ארקטנגנס X, V זה X, לא כזה משנה, הרי זה כפל, אפשר להחליף את הסדר, X ארקטנגנס X, בואו נראה קצת, נראה זה יותר טוב אולי, X ארקטנגנס X פחות האינטגרל של U tag כפול V של 1 חלקי X בריבוע ועוד 1 כפול X DX. ואת האינטגרל הזה בהחלט אפשר לרשום אחרת אם רוצים, X חלקי 1 חלקי X בריבוע ועוד 1. באינטגרל הזה, שאנחנו צריכים עכשיו לחשב, אנחנו בהחלט יכולים לזהות משחק בין פונקציה והנגזרת שלה. כן, אפשר לזהות, שוב, זה משפט שלא צריך לרשום בפתרון רשמי, בשבילנו שנבין. אפשר, לא, הלזהות זה בלי מרכאות, המשחק זה במרכאות. אפשר לזהות במרכאות משחק בין הפונקציה x בריבוע פלוס 1, לבין הנגזרת שלה, שזה שני x, תגידו איפה אתה רואה שני x, יש לך x, אבל אמרנו כבר מקודם, 2, מספר קבוע, בוא נגיד, להפריע לנו, לא יפריע יותר מדי, לכן נציב, פה צריך, מהמילה נציב, אמור להתחיל הפתרון שלכם, של המבחן, כמו שכבר אמרנו, נציב t שווה x בריבוע פלוס 1, ואז dt זה הנגזרת של x בריבוע ועוד 1 כפול dx, שזה 2x כפול dx. עכשיו, יש לי באינטגרל x dx, אין בעיה. בואו נחלק, כמו שעשינו מקודם, את שני האגפים ב-2, ונקבל ש-x dx זה חצי dt. מה נקבל באינטגרל שלנו? בואו נעתיק רק אותו, ואז נחזור לאינטגרל הקוראים ה-x ארקטנגנס. יש לנו פה את האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע ועוד 1 זה t, x dx אמרנו זה חצי dt, את החצי אני יכול לשים בחוץ, ובואו נעשה כבר שני שלבים, חוץ מהשלב של החצי בחוץ, נעשה כבר את האינטגרל, האינטגרל של 1 חלקי t זה ln של t, יש לנו פה חצי כפול ln של ערך מוחלט, כן נדייק, של t, ועוד c, ואם רוצים, בעצם חייבים, לחזור למשתנה המקורי, אז יש לנו פה ln של x בריבוע ועוד 1, ועוד c, סך הכל, למה שווה האינטגרל שלנו, של ארקטנגנס x, ל-x ארקטנגנס x, מה שצץ לו עץ לו מהאינטגרציה בחלקים, ועוד, או יותר נכון פחות, כי זה רץ בחלקים, מה שחישבנו פה. שימו לב, אם רוצים להשקיע, ש-x בריבוע ועוד 1 זה תמיד חיובי. אז אפשר לוותר על הערך המוחלט,
סתם לשים סוגריים. לא יודע שזה מפריע למישהו. שאלות על התרגיל הזה, חברים. זה המקרה השני של יחס וחלקים לגיטימית בו, שיש לנו פונקציה בודדת. לאן, ארק טנגנס, ארק סינוס, ארק קוסינוס, גם אם אליפ יודעים, ארק טנגנס של 3x, אז אותו דבר. זה לא משנה במיוחד תופי הפתרון. המקרה השלישי, אותו נעשה עד ההפסקה, אם הוא טיפה יגלוש אחריה. אז כמובן שנצא קצת באיחור, אבל כל הזמן שההפסקה בהחלט ניקח לעצמנו, אל תדאגו. המקרה השלישי הוא טיפה יותר טריקי. יש כזה בשאלה 4 סעיף ד' למשל. זה, המקרה הקלאסי זה באמת מעריכית כפול טריגו, אבל עם קצת רצון וקצת יכולת, אפשר לדמיין גם תרגילים דומים. אז מה אני רוצה להגיד פה? אינטגרלים. אינטגרל ד' שאלה 2? בדף 10? זה... שאלה 2? שאלה 2, סעיף ד' זה עם הצבא, E חלקי קוסינוס בריבוע, E בחזקת tan x. שמח. שאלה 2 ד'? חיובי, בדף 10. יש לי פה במכנה 9 פחות 4x בריבוע. לא, אני מדבר... לא, לא. רגע. בדף אתה מסתכל על נוספים. 3 דלת. זה להציב, יש פה נגזרת, יש פה פונקציה, טנגנס x, נגזרת 1 חלקי קוסינוס בריבוע, זה להציב t שווה טנגנס x. זה לא יותר מסובך ממה שעשינו בסעיפים הקודמים. אז e בחזקת t כאילו? כן, מה האינטגרל שלי בחזקת t? e בחזקת tan, חלקי tan כאילו? לא, למה? בוא שנייה, אני אסיים מה שאני רוצה לסיים, ואז אולי ניגע בשאלה הזאת. תציב אבל t שווה tangent 6, כמו שעשינו בסעיפים הקודמים, ותראה לאן אתה מגיע, תזכור שיש לך נגזרת שהולכת ביחד עם ה-dx והופכת ל-dt, תרשום עליו בזהירות ותראה שמקבלים אינטגרל אחרי ההצבה. אינטגרל מיידי, כמו שקרה בסעיפים הקודמים. אז שנייה, אני חוזר למה שדיברנו עליו, אינטגרציה בחלקים. מעריכית כפול לא פולינום, כפול טריגו. אפשר לדמיין כאלה אחרים, אבל מעריכית כפול טריגו זה מה שמופיע בדף. אני אומר בעל פה מה אמורים לעשות, כמו תמיד, לא ברור מה קורה בעברית, אני אעשה דוגמה ואז אמחיש את זה. עושים פעמיים אינטגרציה בחלקים, זה לא פותר את האינטגרל, אבל מקבלים משוואה על האינטגרל שממנה אפשר לחלץ אותו. אז שוב, אני יותר טוב מדוגמה, תפסתי למעלה הרבה. בואו נעשה תרגיל. זה גם מה שמופיע בדף, איפה זה הדף, אני לא נכנס לחרום במקום למוזילה. e בחזקת x סינוס 3x. חשבו את האינטגרל הבא. סינוס 3x, כמובן dx. אז בואו נעשה מה שאמרנו שנעשה, נכון, אני אמרתי שנעשה? לעשות אינטגרציה בחלקים פעמיים. לאט לאט, בואו נעשה את זה ואז נראה מה קורה בשאר המשפט הזה. אז נבצע אינטגרציה בחלקים פעמיים. שוב, אני רושם פה U ו-V, כל אחד שירשום מה בא לו, כי פה זה באמת לא משנה. בין אם גוזרים טריגו, בין אם גוזרים מעריכית, שתי נשארות, מבחינת הסיבוכיות במרכאות, אותו דבר. לא, רגע. גוזרים טריגו, נשארת טריגו, גוזרים מעריכית, נשארת מעריכית, לא כמו פולינום, שנייה פשוט יותר. אז זה לא כל כך משנה מה נבחר להיות מה. נגיד שנגזור את הסינוס, אז הנגזרת תהיה 3 קוסינוס, כי מה לעשות נגזרת פנימית? למה זה כזה... וואו, לא יודע. ובהכרח
השנייה תהיה המעריכית, אבל המעריכית פה זה ממש E בחזקת X הקלאסית, לא קורה לה כלום כשעושים לה אינטגרל. לכן מה נקבל באינטגרל שלנו? אז שוב אני רושם, אתם לא חייבים לרשום את זה, אני רוצה שנרשום פה שנייה את הכל ברור. כמו שאני רושם ברור עכשיו, חוץ זה זמן שנחסך פי 2 בשאלות אחר כך. יש לי פה את האינטגרל של V tag U. הוא הופך ל-UV פחות האינטגרל של U tag V. שזה E בחזקת X כפול סינוס 3X. למה 4 יצא לי? 3 אמרתי. מינוס האינטגרל של 3 קוסינוס 3X. מה זה V? E בחזקת X, DX. וגם פה את ה-E בחזקת X, אם רוצים, אפשר אולי לשים בצד, טיפה יותר. רגעת וחלקים פעם אחת, מה אמרנו עושים? פעמיים, אז שוב. נרשום את הסוגריים המסולסלים החמודים האלה. המעריכית, אותה מעריכית, היא בחזקת, ובא לכם להוסיף פה את השלוש הזה, אפשר להוסיף את השלוש הזה, לא יקרה כלום עם השלוש הזה. הפעם אבל ה-U זה קוסינוס 3X. כשנגזור אותה היא תהיה מינוס 3 סינוס 3X, ולכן מה יקרה כשנעשה את זה שוב, ונקבל האינטגרל הזה שלנו, בואו נשום את כל השוויון, בסדר? ואז נציב את זה באינטגרל שלנו. עכשיו אני לא צריך את כל האגף הזה. עכשיו אני עושה אינטגרל בחלקים שוב על אינטגרל הימני. האינטגרל הימני אז יהפוך להיות E בחזקת X סינוס 3X מינוס האינטגרל של V tag U dx, עושה לי פה V tag W במקום tag, V tag U dx, וזה E בחזקת X סינוס 3X מינוס אינטגרל של V tag U זה UV פחות האינטגרל של U tag V. אנחנו יודעים למה שווה כל אחד מאלה. E בחזקת X סינוס 3X היה ככה כשהגענו, מינוס U כפול V שזה 3 E ב-X קוסינוס 3X, מינוס מינוס זה פלוס האינטגרל של U tag V, ש-U tag V זה זה, כפול V, שזה 3 E ב-X, או שאני לא מפסס כלום ב-U וב-V, כלומר, מה תכלס קיבלנו? קיבלנו שהאינטגרל הזה שווה לדבר הזה, ווואלה, את האינטגרל באגף ימין אפשר לסדר, מינוס 3 ו-3 בהחלט אפשר להוציא החוצה ולקבל כאן מינוס 9. זה מה שאמרנו שעושים בשלב הראשון באינטגרל עם הצורה הזאת, מעריכית כפול טריגו. אינטגרציה בחלקים פעמיים. מה השלב השני שרשמנו? שהוא ב... אלעד, זה לא אמור להיות פלוס, כי נראה לי היה לך איזה משהו עם המינוס, או שאני טעיתי. יש מינוס אחד, כי יש מינוס על האינטגרל מלכתחילה, מינוס שני מהאינטגרציה בחלקים, ומינוס שלישי מהעובדה ש-U tag זה מינוס, אז שלושה מינוסים, אם אני לא טועה, בסדר הכל זה נשאר פה מינוס. אוקיי, ועוד שאלה, איך אתה יודע מתי להפסיק? אז אמרתי, כשיש לי מעריכית כפול טריגו, אני עושה פעמיים. תמיד אחרי פעמיים, אוקיי. עכשיו, מה השלב השני? זה לא פותר את האינטגרל. אין פה שום כיוון, זה לא נראה פשוט יותר או משהו כזה, אבל... יש כאן משוואה, אז באתי למעלה אתה מדי, רגע, שלמטה אתה מדי, אבל מקבלים משוואה, חסר לי פה א',
על האינטגרל, שממנה אפשר, במרכאות, לחלץ אותו. למשל, במשוואה שקיבלנו פה. המשוואה הזו, זה בעברית כמובן, אפשר לחלץ, אפילו בלי מרכאות, חלץ ממש, כן, תקוע, את האינטגרל שלנו. הרי אם נעביר אגף, יהיה לי פה מינוס 9 פעמים האינטגרל, אם מעביר אותו אגף, נהיה פלוס 9, נכון? כלומר, אם שנייה רשום את זה, נעשה עוד, נעשה את בשלבים בעריכות, לא ממהרים, נראה הכל בבירור. אני מעביר אותו אגף, נהיה לי פה פלוס. כלומר, מה אנחנו מקבלים פה? יש לי פה פעם אחת האינטגרל, ועוד 9 פעמים את האינטגרל, אז 10 פעמים האינטגרל. ולכן, מה יקרה אם נצמצם ב-10? נקבל, באופן מפתיע וקסום, את האינטגרל פתור. כל מה שיש באגף ימין, חלקי 10. פה בא הקאץ' אבל, מכיוון שאנחנו עושים את זה סוג של כזה בעקיפין, לא פותרים את האינטגרל, אלא איכשהו אינטגרציה בחלקים פעמיים, נותנת לנו משוואה עליו, אנחנו צריכים באמת מלאכותית ממש, אבל מה לעשות, זה חלק מהאינטגרל, להוסיף את ה-C. אנחנו מוסיפים בסוף, כמו תמיד, פשוט פה לא באמת חישבנו ממש את האינטגרל, אז לא יוצא לנו אף פעם ה-C הזה באופן טבעי. ולכן בסוף בסוף, אחרי שחילצנו את האינטגרל מהמשוואה, וכאילו פתרנו אותו בעצם, אבל לא באמת פתרנו אותו ישירות על הסוג של בעקיפין, אנחנו צריכים להוסיף את ה-C בעצמנו. אז אם יש לי טריגו כפול מעריכית, אני עושה פעמיים אינטגרציה בחלקים, לכאורה זה לא מקדם אותי לשום מקום, אבל זה כן נותן לי משוואה על האינטגרל שאני יכול לפתור ממנה לחלץ אותו. ואז בעצם אני כן פותר אותו. שאלות על התרגיל הזה, חברים? זה תמיד יהיה בסגנון הזה, בשאלות האלה, מהסוג הזה? אז שוב, זה סוג מאוד ספציפי. כן, מתוך כל האינטגרלים זה הנושא של אינטגרציה בחלקים, ומתוך כל מה שאפשר לשאול אינטגרציה בחלקים, זה אחד משלושה קלאסיים, וכמו שאמרתי, הראשון זה הפוס יותר. אבל כל אחד מאלה בהחלט הופיע במבחני העבר, ולכן אי אפשר לדלג על אף אחד. אוקיי, סבבה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? טוב, אז בואו נצא להפסקה שלנו, נחזור ב8:30, בסדר? ואני אתקדם אל הסיפור של שברים חלקיים, ואני מקווה שבזמן שיש לנו, נספיק לעבור כל מה שאנחנו רוצים לעבור בהקשר הזה.
טוב, חברים, בואו נמשיך. אנחנו צריכים לדבר על הסיפור. אלעד. כן. אפשר שאלה, יא פרנד? כן. אינטגרל של 1 חלקי x בריבוע ועוד 1, אתה יכול לעשות בבקשה? הסתבכתי ממש. אינטגרל של מה? 1 חלקי x בריבוע ועוד 1. זה ארק טנגנס. בהצבה. לא צריך הצבה, זה אינטגרל מיידי. זה ארק טנגנס. אה, אוקיי, סבבה, תודה. אז ככה. זה סוגר את הסיפור, שלושת אלה. של אינטגרציה בחלקים. ועכשיו אנחנו עוברים לסיפור הבא, מה שנקרא אינטגרציה של פונקציות רציונליות. אוקיי? אינטגרציה אינטגרציה של פונקציות רציונליות. אז זה פונקציה רציונלית, פולינום חלקי פולינום. בסדר, פונקציה רציונלית היא מנת פולינומים. למשל, סתם אני זורק משהו מהדף, או הדף, x בריבוע, לא, x בשלישית ועוד 2x ועוד 5, k, x בריבוע פחות 1. זה לא בלי האינטגרל, כסתם לדוגמה למה זה פונקציה רציונלית. פולינום חלקי פולינום. גם 1 חלקי x היא פונקציה רציונלית, אבל מאוד פשוטה. יש כאלה, כמו זו למשל, שהן יותר מסובכות. אז כדי לבצע אינטגרציה לפונקציה כזו, אנחנו צריכים לעשות שלושה דברים. או נצטרך את זה אחרת, זה כי זה גם לא דברים שאפשר לעשות כל אחד מתי שרוצים, אלא זה בעצם שלבים שונים בסידור של האינטגרציה הזו. אז אנחנו עובדים בשלבים. נעבוד לפי השלבים הבאים. בשלב הראשון, אם המעלה של המכנה גבוהה יותר, אז נעבור לשלב הבא, זה תנאי עצירה. אם לא, כמו פה למשל, שהמעלה של המכנה לא גבוהה יותר, למטה זה 2, למעלה זה 3, אז מה נעשה? דרך אגב, גם אם זה היה 3 ו3, לא מספיק. צריך שיהיה 3 לעומת 2 או משהו כזה, שהמכנה יהיה גבוה יותר, כדי להתקדם לשלב הבא. אם לא, נדאג שזה יקרה. איך נעשה את זה? נחלק פולינומים על ידי חילוק ארוך של הפולינומים של המונה במכנה. איך עושים את זה? כבר נסביר. אני קודם כל רוצה שנרשום את השלבים ואז נעבור על שלב שלב, כמובן כל שלב עם דוגמאות. ייוותר לנו זמן אני מאמין, ואז נוכל גם לעשות דוגמה אחת קומפלט של הדבר הזה. את שאר הדברים נעשה כבר פעם הבאה. פעם הבאה זה לא יהיה עוד שבוע, עוד שבוע זה חג שבועות, אין לנו שיעור. נראה, אם נראה שאני לא מסיים את החומר, למרות שלא לא באשמתי זה חג שבועות, אולי נקבע שיעור השלמה, אבל עד אז יש עוד זמן. השלב השני, אחרי שחילקנו פולינומים, זה כשהמעלה של המכנה גבוהה יותר, אנחנו נפרק את השבר לשברים חלקיים. מה זה בכלל שבר חלקי, ואיך מפרקים שבר לכאלה? שוב, עוד מעט נסביר, ובשלב השלישי נבצע אינטגרציה לכל שבר חלקי בנפרד. גם פה יש לפעמים עבודה, כן, לעתים, זה דורש התחכמויות, טריקים כאלה אלגבריים, כמו השלמה לריבוע ושטויות כאלה. שוב, הכל נראה, דעתו בזמנו. אז אנחנו נעבור שלב-שלב, נסביר מה עושים, כל שלב כמובן עם דוגמאות. תקווה שישאר לנו זמן לעשות דוגמה אחת מההתחלה ועד הסוף, למשל את האינטגרל של הדבר הזה, של הדוגמה. לפני שנתחיל אז להסביר שלב-שלב, יש שאלות על מה שרשמנו פה בקצרה? אוקיי, אז לא תרגיל, לא תרגיל. חילוק פולינומים.
אז כשכמו שאמרנו, המעלה של המונה לא, של המכנה לא גבוהה יותר, גבוהה או שם ככה, נחלק את המונה במכנה. אנחנו עושים את זה כמו חילוק ארוך, שרואים בערך בכיתה ג' של מספרים, פשוט נעשה את זה עכשיו עם פולינומים. החילוק הוא חילוק ארוך, אולי נרשום עכשיו בעברית מה בפועל אנחנו עושים, אבל קשה להבין כשרושמים את זה בעברית, הרבה דברים חושבו בעברית ואז דוגמה ומחישה את זה, פה זה נכון עשרת מונים. איך בפועל מחלקים חילוק ארוך? אז מחלקים את החזקה הגבוהה בחזקה הגבוהה, את מה שיצא מכפילים בפולינום שמחלקים בו, ואת זה מחסרים מהפולינום שאותו מחלקים, וחוזר חלילה עד שהמעלה קטנה יותר. וואו, אבל למה לעשות? נהיה חזקים? ונדגים את זה עכשיו. בואו נדגים את זה מה שיש לנו פה. אז בואו ברשותכם נלך בשביל הציב, זה יותר קל לדעתי לרשום את זה בווייטבורד. אז אני שנייה, אתם רואים אותו עכשיו יפה, אני צריך להגדיל אותו, רק רגע. אז אני רושם את הפולינומים שיש לנו שם ב-X. אני מסתכל על שנייה ב-X, אני זוכר מה יש שם. X בשלישית ועוד 2X ועוד 5. רגע, רגע, פה משחק. X בשלישית ועוד 2X ועוד 5. אנחנו רוצים לחלק ב-X בריבוע פחות 1. אז אנחנו הולכים לפי השלבים שרשמנו שם. מה השלבים שרשמתי שם? אנחנו קודם כל מחלקים חזקה גבוהה בחזקה גבוהה. X בשלישית חלקי X בריבוע, כמה זה? זה X. אז אני רושם פה למעלה X. מה שיצא לנו, אנחנו מכפילים בפולינום שמחלקים בו, כלומר מקבלים X בשלישית פחות X. ואז אנחנו מחסרים את מה שקיבלנו מהפולינום שמחלקים אותו, כדי לקבל במקרה הזה 3x ועוד 5. עכשיו, 3x ועוד 5, זה כבר פולינום שהמעלה שלו קטנה יותר מ-x בריבוע פחות 1. אין יותר מה לחלק. כלומר, אני יכול מכאן עכשיו להסיק מה זה x בשלישית ועוד 2x ועוד 5 חלקי x בריבוע פחות 1. זה x שכן מתחלק ויש לי פה למעלה בכחול, ועוד, בהנחה שלא פספסתי בו כלום, 3x ועוד 5 חלקי x בריבוע פחות 1. עכשיו, השבר שנשאר הוא שבר שבו המעלה של המונה קטנה יותר מזו של המכנה, ואפשר להמשיך הלאה לשלב הבא של שלבים חלקיים. אני רוצה לעשות כמובן עוד דוגמה שבה יש יותר מאיטרציה אחת של להכפיל ולחסר, כדי שנראה את זה יותר טוב. לפני שנעשה עוד דוגמה, יש שאלות על מה שרשמנו פה? שימו לב שגם פה אפשר לוודא שצדקנו, פשוט לקחת את אגף ימין, לעשות גורם משותף, כלומר להעלות את ה-X גם על המונה, ולראות שמקבלים את מה שרשום באגף שמאל. עכשיו שוב, אני חוזר בעל פה על השלבים כמו שרשמנו אותם בעל פה ב-X, מחלקים חזקה גבוהה בחזקה גבוהה, את מה שיוצא מכפילים בפולינום שמחלקים בו, שזה X בריבוע פחות אחד כאן, את זה מחסרים מהפולינום שמחלקים אותו, שזה X בשלישית פה, ומקבלים משהו אחר, ועושים שוב ושוב, הסדר של מה שאנחנו מחלקים בו זה משנה, נגיד אם היה כתוב 5 מינוס, כאילו היה מינוס 1 מינוס x בריבוע זה משנה אם היינו מתחילים לחלק ב-x בריבוע?
לא, תמיד צריך לחלק בחזקה הגבוהה. אם אתה רוצה לרשום אותה באמצע או בצד הזה או בצד הזה, לא משנה, אבל תמיד מחלקת בחזקה הגבוהה. אוקיי, סבבה. בואו נעשה עוד דוגמה על זה, אבל משהו שידרוש מאיתנו שני שלבים נגיד, או שלושה, לפני שנדע להגיד מה קורה, אז שמרתי את זה, אני מוחק את זה לשלכם, אחרי זה אני כמובן נשים את זה פקיעה במודל. נניח שאני רוצה לחלק את x ברביעית ועוד 2x בריבוע פחות x ועוד 1, סתם אני זורק מהם, כמה שהראש שלי יכול לזרוק מספרים רנדומליים. אני רוצה לחלק אותו ב x בריבוע מינוס 2x. אז שוב, השלבים הם כדלקמן, בכל איטרציה מחלקים חזקה גבוהה וחזקה גבוהה. x ברביעית חלקי x בריבוע זה x בריבוע. רגע, זה בטעות יצא לי החוצה, זה היה קטן מדי, רגע, רגע, ברח לי פה הסימן, אוקיי, אני אנסה לרשום את זה ככה שזה לא יברח לי, x בר, x בריבוע, יפה, אז שוב, מחלקים חזקה גבוהה בחזקה גבוהה, לאחר מכן מכפילים בפולינום שמחלקים בו, פה יצא לנו x ברביעית, מינוס, 2x בשלישית, ומחסרים את זה מהפולינום שמחלקים אותו, ואז יוצא פה 2x בשלישית ועוד 2x פחות x ועוד 1. אנחנו רואים באמת, עינינו הרואות מה שנקרא, שהמעלה של ה... פולינום ירדה. אנו קודם x בריבוע. זה לא 2x בריבוע? כן. כמובן, נכון, נכון. שימו לב שאני לא שוגה, זה כמובן תפקידכם. כמו תמיד. המעלה, כמו שהתחלתי לומר, ירדה באמת. במקום x ברביעית, יש לי עכשיו x בשלישית. היא עוד לא ירדה מספיק כדי שנוכל לסיים את התרגיל בפה מלא. אז אני ממשיך. אותה איטרציה אני עושה גם פה. לוקח חזקה גבוהה, שזה 2x בשלישית, מחלק בחזקה גבוהה שזה x בריבוע, מקבל פלוס 2x. מכפיל 2x ב-x בריבוע פחות 2x, זה נהיה לי x בשלישית, סליחה, 2x בשלישית, או שלישית יותר נורמלי, אוקיי? מינוס 2x כפול 2x, מינוס 4x בריבוע. ואת מה שיצא לי בבורדו, אני, רגע, רגע, פוס משחק, אני מחסר מהפולינום שאותו מחלקים. 2x בשלישית ו-2x בשלישית מבטלים זה את זה, שוב זה אמור לקרות, בכל שלב המעלה אמורה לרדת. 2x בריבוע מינוס 4 זה יוצא 6x בריבוע, מינוס x ועוד 1. שוב המעלה ירדה, זה כבר לא 3 אלא 2. עדיין, המעלה לא מספיק נמוכה. אנחנו צריכים מעלה יותר קטנה מבריבוע, וזה עוד לא שם. אין בעיה. חזקה גבוהה, חלקי חזקה גבוהה, יוצא לנו פה 6. מכפילים, מקבלים 6x בריבוע, מינוס 12x, מחסרים זה מזה. כבר אין לי מקום, אני ארשום את זה פה, אז ברשותכם. יש כאן 11x ועוד 1, וזהו. זה כבר מעלה קטנה ממש מ-x בריבוע פחות 2x, ולכן אנחנו יכולים עכשיו לומר מה יקרה כשנעשה x ברביעית ועוד 2x בריבוע מינוס x ועוד 1 חלקי x בריבוע פחות 2x. יהיה לנו מה שמתחלק, שזה x בריבוע ועוד 2x ועוד 6, ועוד מה שנשאר כשבר, 11x ועוד 1 שהוא כבר לא מתחלק, חלקי x בריבוע פחות t, זה ברח לשם, פחות 2x, כמובן תקווה שלא טעיתי בכלום. ושוב, אם רוצים לבדוק את עצמנו, אפשר לקחת את ה-x בריבוע ועוד 2x ועוד 6, להעלות אותם
גורם משותף כזה עם ה-x בריבוע פחות 2x, ולראות מה אנחנו מקבלים, האם אנחנו, במה נקיבה, מקבלים x ברביעית ועוד 2x בריבוע, מינוס x ועוד 5, ועוד 1, סליחה. אבל שוב, התהליך בכל איטרציה אותו תהליך, כשמחלקים חזקה גבוהה בחזקה גבוהה, מכפילים הפולינום שמחלקים בו, מחסרים מהפולינום שמחלקים אותו, ושוב ושוב ככה. עד שהמעלה יורדת ממש מהמעלה, קטנה ממש, מהמעלה של הפולינום שבו אנחנו מחלקים. שאלות על הדוגמה הזו, חברים, היו בה שלוש איטרציות בסופו של דבר? אוקיי. אז זה השלב הראשון, חילוק פולינומים, לא קשור לאינטגרלים. כלומר, זה משהו שאנחנו עשינו עכשיו, בלי קשר לכך לאינטגרל כזה או אחר. וגם השלב השני שעכשיו נעבור עליו, הסיפור של שברים חלקיים, גם בו לא באמת צריך אינטגרל. האינטגרל הוא רק בסוף. כן, איך בפועל, אחרי שהבנו מה זה חילוק פולינומים, מה זה שברים חלקיים, איך בפועל זה בא לידי ביטוי שאני רוצה לחשב אינטגרל. אז חילוק פולינומים, חזרתי בשבילכם לליקס, עשינו שתי דוגמאות, גם שמרתי אותן, אחרי זה תופענה בתיקייה במודל, בלוח הלבן. יש בכל זאת שאלות על המושג הזה של חילוק פולינומים, לפני שמתקדמים? בואו נתקדם. אז השלב הבא שלנו זה פירוק לשברים חלקיים. שוב, גם הוא לא דווקא קשור לאינטגרלים, אפשר, יכול להיות רלוונטי גם בנושא של סדרות, למרות שאנחנו נתקלנו בזה יותר מדי, ובטורים, משהו שתראו בקורס הבא, אבל אינטגרלים זה בהחלט המקום שבו רוב הסטודנטים נתקלים בו לעומק בפעם הראשונה. הרעיון הוא כזה, יש לנו שבר, שבו שוב המעלה של המונה, או נסך את זה כמו שאנחנו עד עכשיו, של המכנה כבר גבוהה יותר, ובא המכנה יש כמה גורמים אי פריקים, כלומר שאי אפשר לפרק אותם לגורמים יותר קטנים. למשל, עוד לא למכנה, אלא מה זה לגורם אי פריק או לא אי פריק? x פחות 1, הפוך, x פחות 1 או x בריבוע ועוד 6 הם אי פריקים. אין להם אף שורש, אי אפשר, ברור שמשהו מעלה ראשונה אי אפשר לפתוח עוד, אבל גם מעלה שנייה לפעמים אין לו שורש ואי אפשר לפרק אותו, בעוד ש, סתם אני זורק, x בריבוע פחות 1 הוא כן פריק, כי אפשר לרשום x בריבוע פחות 1, זה בעברית, עכשיו זה באנגלית, נראה, לא, אין עברית, עכשיו, x בריבוע פחות 1, זה x פחות 1 כפול x ועוד 1. אני יכול לפרק אותו לגורמים קטנים יותר, מבחינת המעלה, כן? מעלה 2 מתפרק ל-2 ממעלה 1. עכשיו, ב-R, שוב, זה משפט גם לא כזה מובן מאליו, בטח בתרגול, לא, המטרה היא לא להסביר אותו, רק לצטט אותו. אין דבר כזה גורם אי פריק ממעלה 3 או 4 או 5, גג מעלה 2. בסדר, אז כל פולינום ממעלה גבוהה מ-2, אפשר לפרק למכפלת גורמים ממעלה קטנה שווה ל-2, במילים אחרות, גורמים אי פריקים הם ממעלה 1, כלומר x פחות 1, משהו כזה, x ועוד 1 וכן הלאה, 1 או 2, x בריבוע ועוד 6 למשל, בלבד. אז אנחנו מקבלים שבר עם כמה כאלה במכנה. אז אנחנו מקבלים שבר
עם גורמים כאלו במכנה, למשל, סתם אני זורק, בסדר? x בריבוע ועוד אחת, שוב, המונה, לא אכפת לי מהו, כל עוד הוא נמוך יותר מהמכנה במעלה, מהמכנה, ככה רואים את זה, ולמטה נגיד שני אלה, בסדר, x פחות 1, כפול x בריבוע ועוד 6. בסך הכל זה מעלה שלישית, אז זה בסדר. אנחנו רוצים לפרק אותו לשברים חלקיים. מה זה שבר חלקי? שבר שבו בכל אחד מה... שבר שבו בכל אחד מה... סליחה, שברים שבכל אחד מהם מופיע רק אחד מהגורמים. בסדר? אז אנחנו רוצים לפרק את הביטוי הזה לשברים חלקיים. מה זה שברים חלקיים? סכום, לא בחום, אלא סכום של שברים שבכל אחד מהם יש רק אחד מהגורמים האי פריקים במכנה. משהו, אם אני רושם את זה באיזושהי צורה סכמטית, לא מתמטית, מדויקת, אפשר לרשום אותו ככה. שאני רוצה לקבל פה סכום של שני דברים. משהו חלקי x פחות 1, ועוד משהו חלקי x בריבוע ועוד 6. למה שאני ארצה לעשות את זה? זה כבר מתקשר לשלב השלישי, שבו בפועל מחשבים את האינטגרלים של האלה, אבל זה כבר נותן לנו כיוון. ברגע שיש לי פולינום עם מעלה ראשונה במכנה, אני יכול לחשב את האינטגרל שלו עם קצת רצון, כי לא יודעת מיד, אבל כן, עם לן. ברגע שיש לי x בריבוע, אני יכול עם קצת עבודה לחשב אותו עם ארק טנגנס. ולכן, התהליך הכללי של חישוב אינטגרל של פונקציה כזו רציונלית, פולינום חלקי פולינום, הוא קודם כל תחלק את הפולינומים כדי שהמעלה תהיה נמוכה יותר במונה, ואז תפרק לשברים חלקיים, מה שתכף נסביר איך לעשות, ואז כל שבר ושבר תבצע אינטגרציה, פה לן, שם ארקטן, ותמצא את הפתרון. כמו שאתם רואים, זה משהו ארוך. לכן, במבחן, תכף נראה, זה לא יכול להיות דברים מסובכים מדי, פשוט כי אין זמן לזה. כן, 10 נקודות, כסעיף מתוך שאלה, אחת מתוך 5 שאלות, בדרך כלל זה היה המבנה הרי במבחנים. אין זמן להשקיע עכשיו 40 דקות ולחשב אינטגרציה. תיאורטית זה ידע שעכשיו אנחנו מקנים לכם, כן? אבל בפועל הדברים לא יהיו מסובכים יותר מדי מעבר למשהו כזה. כלומר, שני גורמים במכנה, אולי שלושה ממעלה ראשונה, שוב, אפשר לשאול על דברים מורכבים יותר, אני גם תדעו לפתור את זה. מה שאני אומר, אני יכול לספר לכם מה קרה עד עכשיו במבחנים, וגם מה הסיבה, פשוט אין זמן, אין זמן לשאול שאלה ארוכה כזאת, כי כמו שאתם רואים, באמת ארוכה, רק באמצע ההסבר על השלב השני. יש עוד השלב השלישי, שאנחנו עושים אינטגרלים, ואז בסוף גם עושים דוגמה על הכל. זה קצת ארוך. אז אנחנו רוצים לפרק ככה, לשברים חלקיים, ושוב אמרנו בעל פה עוד, לא רושמים עדיין, למה שנרצה? כי אנחנו לכאורה יודעים לחשב אינטגרלים שנראים ככה. זה לן, זה ארק טנגנס, יהיה בסדר. אז איך נעשה זאת? זה הקוויסטשן. אז הרעיון הוא כזה. אם הגורם הוא ממעלה ראשונה, נשים לו במכנה קבוע. A או B או C וכו. אם הגורם האי פריק הוא ממעלה שנייה, נשים לו לא מכנה, במונה, סליחה. במונה. נשים לו במונה איזשהו גורם ממעלה ראשונה. נשים לו במונה פולינום ממעלה ראשונה. משהו מהצורה AX ועוד B. למשל, בדוגמה שלנו, אנחנו נחפש A, B ו-C, למה שאני פה Q? בלי Q. נחפש A, B ו-C, כך שהאינטגרל שלנו יהיה כזה. האינטגרל, אין לי פחות אינטגרל, סליחה. השבר שלנו יהיה שווה ל-A כפול חלקי הפולינום ממעלה ראשונה, ועוד משהו ממעלה ראשונה, ועוד A כבר השתמשתי, אז בואו ניקח B ו-C, ועוד BX ועוד C, חלקי X בריבוע ועוד 6.
דוגמה נוספת, בלי להיכנס יותר מדי לעסק, נגיד שיש לי, אפילו בלי להגיד מה יש בכלל במונה, זה לא חשוב. מה שמשנה זה המכנה בשלב הזה. נניח שהגורמים במכנה הם x ועוד 2 כפול x כפול x בריבוע ועוד 1. אז יש לי פה שלושה שברים. אחד עם x ועוד 2, זה מעלה הראשונה, אז אני שם לו למעלה קבוע. והשני זה x, זה מעלה הראשונה, אז אני שם לו קבוע. והשלישי זה x בריבוע ועוד 1, זה מעלה שנייה, שימו לב, באמת הוא היפריק. אז אני שם לו למעלה משהו ממעלה ראשונה, שזה CX ועוד D. דוגמה נוספת, לא צריך יותר. השאלה היא כמובן, איך מוצאים את ה-A, B ו-C האלה, או את ה-A, B, C ו-D, וכן הלאה. לפני שנסביר איך מוצאים, רק כדאי להעיר עוד דבר. מה קורה אם יש לנו את אותו הגורם, אבל בחזקה גבוהה, בסדר? אם יש לנו את אותו גורם אי פריק, אבל בחזקה גבוהה, אנחנו מרחאות נרוץ על כל החזקות שלו. למשל, נניח ששוב, לא דחוף בכלל לדעת מה שממונה, מה שקובע זה המכנה, נגיד שיש לי x ועוד 1, כפול x פחות 1 בשלישית. אז x ועוד 1 מופיע פעם אחת, צ'יל, יש מספר קבוע. עכשיו, x פחות 1, אני רואה שהחזקה, הוא אי פריק, x פחות 1, אבל החזקה שלו היא 3. יש פה x פחות 1, 3 פעם. מה אני עושה במצב הזה? אני רץ על כל החזקות שלו, כלומר, רושם x פחות 1 ו-x פחות 1 בריבוע. קפצי למעלה, שנייה. x פחות 1 בריבוע. ו-x פחות 1 בשלישית. עכשיו, מה שקובע זה הגורם. הגורם זה x פחות 1, הוא ממעלה ראשונה, אז אני שם פה קבועים. גורם ממעלה ראשונה, אנחנו שמים קבוע. חזקה שלו גבוהה, אז אני רץ על כל החזקות. אבל זה לא הופך את הגורם למעלה גבוהה יותר. הגורם עצמו הוא x פחות 1, ולכן אני רץ על כל החזקות שלו. אם היה לי גם x בריבוע ועוד 1 בחזקה גבוהה, אז ככה הייתי רץ גם על כל החזקות שלו, ולכל אחד שם למעלה משהו ממעלה ראשונה. השאלה עכשיו שוב היא, איך אנחנו מוצאים את ה-A, B, C, A, B, C, D וכן הלאה האלו? אנחנו עכשיו הסברנו די בעריכות, מה אמורה להיות הצורה, בסדר? כלומר, כשיש לי שבר לשברים מאיזו צורה, אני אמור לפרק אותו, ומה אני אמור לשים במונה, איך באופן כללי אמור להיראות המונה. פה קבוע, שם מעלה ראשונה, סבבה. עכשיו השאלה איך בפועל מוצאים את האלה הספציפיים שמתאימים לנו, שנגיד בשאלה הספציפית הזאת, מי הם ה-A, B ו-C שיתאימו לקונסטלציה הספציפית הזאת, x בריבוע ועוד 1 למעלה, x פחות 1 כפול x בריבוע ועוד 6 למטה. אז זו השאלה, איך נמצא את הקבועים האלה? לפני שנסביר איך נמצא את הקבועים, יש שאלות על הכלל שרשמנו פה, בהינתן צורה, מה אני אמור לשים לה במונה? אוקיי, אז עכשיו בואו נסביר איך אנחנו מוצאים את הקבועים האלו שלנו. אז כדי למצוא את הקבועים אנחנו נכפיל בכל המכנה. למשל, בדוגמה הראשונה נקבל x בריבוע ועוד 1, אם אני מכפיל בכל המכנה, שווה ל-a כפול x בריבוע ועוד 6, ו-bx ועוד C כפול
כפול x פחות 1. אוקיי, מה עכשיו? איפה נתקדם לכם תקדם מפה? אז האמת שיש את הדרכים, בואו נציג אחת מהן, שלא נחפור יותר מדי. השוויון הזה אמור להיות נכון לכל x. לא משנה איזה x נציב, אנחנו אמורים, זה שם של דגים, נכון? לקבל פסוק אמת. אם אני רוצה שלושה קבועים, אני צריך שלוש משוואות, נכון? כדי למצוא שלושה נעלמים. אז לא משנה, לא שמנה התכוונתי להגיד, אלא לא משנה איזה x נציב, אנחנו נקבל פסוק אמת. שוב, זה שוויון בין שתי פונקציות. לא משנה איזה x נציבים, מקבלים אותו דבר. יש לנו שלושה קבועים, שלושה נעלמים, ולכן נציב איזה שהם שלושה x'ים. איזה שלושה ערכים של x שבא לנו, כמובן שבא לנו, עשו את זה בעברית, שבא לנו כדי לקבל שלוש משוואות. כדאי, מכיוון שלנו זו בחירה להציב איזה ערכים של x שבא לנו, כדאי להציב ערכים של x שיתנו לנו משוואות פשוטות כאלו שכל מיני גורמים, דברים כמו שרשמתי, מתאפסים בהן. למשל, אם בדוגמה שלנו נציב 1, אם נציב x שווה 1, איזו משוואה נקבל? חסרה לי פה למד. יפה, אני חוזר חזרה. אם אני אציב משוואה הזאת, x שווה 1. 7 שווה 2. בדיוק, צד שמאל יש לי 2, צד ימין, אומרים יפה, 7a. וואלה, מה קרה לכל ה-bx ועוד c? הצבתי x פחות 1, הכל התאפס. x שווה 1, סליחה. x שווה 1, מאפס את כל הסיפור הזה. ולכן אנחנו בוחרים להציב x שווה 1 כדי לקבל משוואה פשוטה. שוב, תציבו מה שאתם רוצים, קבלו שלוש משוואות, אם אתם יודעים לי נייר, אתם לא משהו מסובך מדי, אפשר לפתור אותן. אפשר אם ממש רוצים לשאול מטריצה ולדרג, ממש לא צריך. תציבו אבל איזה x שבא לכם, כי יש לכם את החופש, תעשו את זה חכם, תציבו x'ים שיאפסו לנו כמה שיותר דברים. נגיד מציבים x שווה 1, מקבלים ששני a, 2, סליחה, שווה 7a, כלומר, הנה כבר מצאנו את a. a זה 2 חלקי 7. עכשיו איזה x כדאי להציב? זה לא משנה מה נציב, מחר בת לא יתאפס, ה-x בריבוע ועוד 6. אבל את a כבר מצאנו, ובואו נגיד אם נציב x שווה 0, אז יאפס לנו את b, ונקבל משוואה רק על c, ואז גם אותה יהיה יחסית קל לפתור. אז כעת, אם נציב x שווה 0, אחרי ששוב אנחנו כבר יודעים ש-a שווה 2 שביעיות, מה נקבל? אם מציבים x שווה 0 בצד שמאל, מקבלים 1. אם מציבים פה, מקבלים 6, שוב, כפול השתי שביעיות הזה, שאותו כבר היה ככה כשהגענו, מה שנקרא, שתי שביעיות. ועכשיו, אם נציב x שווה 0, פה אני מקבל c, וואלה, b מתאפס כי הוא כפול 0. פה אני מקבל מינוס 1, אז c כפול מינוס 1 זה מינוס c. וגם פה פשוט להעביר אגפים כדי למצוא את C, גם פה להעביר אגפים כדי למצוא את C, מה נקבל? 12 שביעיות פחות 1, זה 5 שביעיות. כולי תקווה שאני לא פספס בשעות האלה, הקטנות של הלילה, מה שנקרא. מה שאני אומר זה שתשימו לב, יש כאילו, אנחנו צריכים כאילו 3 משוואות כדי למצוא 3 נעלמים, אבל בפועל לא מקבלים 3 משוואות שבכל אחת יש 3 נעלמים. אם עושים את ההצבות חכם, אפשר לקבל שלוש משוואות שבכל אחת נעלם אחד. ואז פותרים כל אחת בנפרד, כמו שבפועל אנחנו עושים ממש ברגעים אלו, ומקבלים את מה שמקבלים. אז שימו לב ש-x שווה 1 נתן לנו את a, x שווה 0 נתן את c, בואו נציב סתם איזה x שבא לנו כדי לקבל את b, לא יודע, 2,
אם כבר הצבנו 0 ו-1, אז נציב 2, אז אם נציב, לא רושם בסוגריים, למשל, כאן זה כבר כן לא משנה מה נציב, נקבל משוואה אחת רק עם b, x שווה 2, אז נקבל 2 בריבוע, אפשר מינוס 1, מה שבא לכם, נקבל פה 5, זה 2 בריבוע ועוד 1, 5, ופה יש לי את השתי שוויות הזה, כפול 2 בריבוע ועוד 6 זה 10, ועוד b כפול 2 זה 2b, ועוד c שזה 5 שוויות, כפול 2 פחות 1, כן, x פחות 1 וצאתי 2, אז כפול 1 לא צריך לרשום, בואו פשוט נרשום את זה כבר בלי סוגריים. וגם זה, מוריי ורבותיי, אלה משוואות שצריך לפתור. זה יותר נכון משוואה שצריך לפתור, לא נעים, לא נורא, לא יודעים, גם יש מחשבון בשביל השטיקים האלה, לא חייב להיות גיבורים ואינים לכיו לעשות זה בראש, אני גם לא כזה מצליח לפעמים. אז 5 זה 35 חלקי 7, ופה יש לי 20 ועוד 5, אז אם אני מעביר אגפים, יש לי 10 חלקי 7, הוא הייתי תקווה שאינני טועה, מה שאומר ש-B שלנו זה 5 חלקי 7, יצא כמו C. וואלה, מצאתי את A, B ו-C, לכן אני יכול לקחת את השוויון הזה, ולהציב בו את ה-A, B ו-C שמצאתי. בוא נגיד שגם אפשר לו, אם בפועל מחשבים אינטגרל, אז את השביעית הזה אפשר לשים בחוץ. הוא לא באמת יפריע לנו יותר מדי. לא, זה יצא 5 שביעיות B, וגם 5 שביעיות C, וכולי תקווה שלא טעינו בשום דבר ממה שעשינו פה, שזו תקווה אולי טיפה יומרנית. וולפרם או משהו דומה אמור לדעת לפרק שברים חלקיים, תרשמו לו partial fraction או משהו כזה, יעני שברים חלקיים, והוא ידע לפרק אותם ככה, אז אפשר לבדוק את עצמנו בוולפרם אם אנחנו רוצים, וכמו שאמרנו מקודם, תכלס אפשר לעשות פה מכנה משותף, כלומר x בריבוע ועוד 6 כפול 2 שביעיות, וx פחות 1 כפול 5 שביעיות x ועוד 5 שביעיות, ולראות שאכן מקבלים x בריבוע ועוד 1, אם אני מנסה להריץ את זה בראש, נראה לי שזה עובד. לא רוצה להבטיח, אבל נראה שזה בסדר. ככה בעצם מפרקים לשברים חלקיים. קודם כל צריך לפי הכלל שרשמנו פה, לדעת מה אמורה להיות הצורה, וזה משנה אם יש לי גורם ממעלה ראשונה או ממעלה שנייה, ואם הוא מופיע בחזקה גבוהה, אני צריך לרוץ על כל החזקות שלו. ואז אני מכפיל, מציב איזה x'ים שבא לי, כדאי להציב x'ים נוחים, כמו שהסברנו, כדי למצוא את הקבועים ולהבין ספציפית, לא רק מה הצורה הכללית, A, B, C, whatever, אלא ספציפית מה עם ה-A, B, C ו-D וכן הלאה, שיש אצלנו בשבר הספציפי שעומד לפתחנו. שוב, אני לא רוצה להבטיח, שנייה, אני לא רוצה להבטיח, אבל כמו שאתם רואים זה לוקח זמן. ולכן לא זכורה לי שאלה במבחן שהיה בה יותר מ-A, B ו-C. כלומר, D או E או משהו כזה. בתיאוריה אפשר לשאול אתכם הרבה, כן? אבל בפרקטיקה, הזמן קצר והסילבוס מרובה. כן, שאלות על זה, חברים. איך ידעת שדווקא צריך לקחת את bx פלוס c? אז שוב, אם יש לנו גורם ממעלה שנייה איפריק, אז אנחנו שמים לו במונה פולינום ממעלה ראשונה, כמו שרשמנו פה. x בריבוע ועוד 6 זה פולינום ממעלה שנייה, אני צריך לשים לו פולינום ממעלה ראשונה. מה זה פולינום ממעלה ראשונה? משהו כפול x ועוד משהו. אוקיי, הבנתי. וזה משמאלו, אין לו, הוא ממעלה ראשונה, אז אנחנו למעלה נשים רק איבר. אוקיי, תודה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אני יודע מה, יש לי אפילו עוד שאלה.
עכשיו, פה בדיוק באמצע יש את ה-x מינוס 1 בריבוע פלוס x מינוס 1 בשלישית, כאילו עם ה-c ו-d. עכשיו, לצורך העניין, אם היה לי x בריבוע מינוס 1 וכל זה בחזקת 3, אז במונה היה לי bx פלוס d לצורך העניין? אז קודם כל, היה לך אולי, תתכוון ל-x בריבוע ועוד 1, כדי שיהיה e פריק? כן, בדיוק. אז כן, היית רושם bx ועוד c, dx ועוד e, fx ועוד g. מעלה ראשונה. כי הגורם ה-e פריק הוא בעצמו ממעלה שנייה. אבל כמו שאתה מבין, כבר שניים כאלה יוצאים מאוד ארוכים. bx ועוד c ו-dx ועוד e. כמו שאמרתי בפועל, ברמה הטכנית, אין יותר מדי זמן לשאלות כאלה במבחן. אני לא רוצה להבטיח לכם מה יהיה, כן? בסוף יש שאלה אחת לכל המבחן, משהו עם 10 קבועים. יש לכם מספיק זמן, 3 שעות לפתור את זה. אבל בתיאוריה, כמו שאמרת, אז בהחלט, אם יש לנו גורם אי פריק ממעלה שנייה, כשהוא מופיע בחזקות גבוהות ואני רץ על החזקות שלו, אז אני שם במונה את הגורם ממעלה ראשונה. אוקיי, הבנתי. תודה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אלעד, יכול להיות לי שיהיה לי שתי גורמים במכנה, אחד פריק ואחד לא? אם יש זוי, כל גורם פריק אפשר לפרק לגורמים עם פריקים. כמו ש-x בריבוע פחות 1, ורשמנו למשל למעלה, הופך ל-x פחות 1 כפול x ועוד 1. הם פרק את כולם פשוט ל-e פריקים, סבא. כן, ברגע שיש ל-e פריקים, אז אני שם אותם כל אחד בשבר נפרד, עם הקבועים למעלה כמו שהסברנו, ומוצא אותם. יש על זה עוד שאלות, חברים? שימו לב, זה הדבר השני. לפרק לשברים חלקיים. עכשיו הדבר השלישי, זה איך בפועל, ברח לי, הנה, זה 3, איך בפועל מבצעים אינטגרציה של שברים חלקיים. שוב, באינטואיציה אמרנו, וואלה, מעלה ראשונה, זה יהיה לן, זה יהיה ארקטן. אבל זה לא כזה פשוט, בסדר? יש אולי איזה דבר או שניים שכדאי לומר, לכן ניתן לעצמנו כותרת וגם נדבר על זה קצת, ואז איך שהזמן רץ, אני מאמין שגם נספיק דוגמה מלאה של דבר כזה, אולי אני אחפש משהו במבחן עבר, שנרגיש שאנחנו מספיקים סך לעשות משהו במבחן כזה יפה, אז אינטגרציה של שברים חלקיים. אז אחרי שפרקנו, אחרי שחילקנו פולינומים ופרקנו לשברים חלקיים, מתי שהוא צריך לעשות אינטגרציה. צריך לחשב את האינטגרלים של השברים החלקיים. בואו נעשה את זה ביחיד, את האינטגרל של כל שבר חלקי. אז אם הגורם הוא ממעלה ראשונה, האינטגרל יהיה עם לן. יהי יצא לי. האינטגרל יהיה לן. למשל, מה שיש פה נגיד, רוצה להגיד לעשות אינטגרל לדבר הזה. אז שנייה נרד שנראה את זה מעט יותר טוב. אז כמובן ששתי שביעות אני יכול לשים בחוץ. רק שזה ברור, כן? ולהישאר עם האינטגרל של 1 חלקי x פחות 1, וזה פשוט לן של x פחות 1. בא לנו להשקיע, אז כמובן לן, לא חצי, אלא שתי שביעיות. בא לנו להשקיע, התחלתי לומר, אז לן של ערך מוחלט של x פחות 1, וכמובן מוסיפים c, אם זה רק האינטגרל שלנו, אבל זה אינטגרל מיידי. זה לא מה שיפריע לנו, גורם ממעלה ראשונה. בעיה מתחילה כשיש לנו גורם ממעלה שנייה. בסדר? אז הבעיה מתחילה כשהגורם האי פריק במכנה הוא ממעלה שנייה, יש יותר עבודה. כן, נצטרך אולי, לא תמיד, אם זה המזל מאיר פנים, אבל לפעמים צריך אולי לעבוד יותר כדי לחשב ממש את האינטגרל שלו.
אם למעלה יש מעלה ראשונה, אם במונה יש גורם ממעלה ראשונה, נשתמש בלן. למה אני מתכוון? למשל, נגיד זה. בוא נעשה אינטגרל לזה. אז קודם כל שוב, עוד שלב שיקל לנו את העבודה. חמש שביעיות זה מספר קבוע, אני בכיף יכול להוציא אותו החוצה, נכון? רק נעשה את זה שנייה ברשותכם. חמש שביעיות כפול האינטגרל של x ועוד 1 חלקי x בריבוע ועוד 6, ואת האינטגרל הזה אני יכול לפרק ל-2. חמש שביעיות, ונפתח סוגריים, האינטגרל של x חלקי x בריבוע ועוד 6, ועוד האינטגרל של, לא כזה, אלא ככה, 1 חלקי x בריבוע ועוד 6. אז באינטגרל שיש לי x אני משתמש בלן, אולי אני אדייק את זה יותר, נשאור את זה כבר פה, באינטגרל שיש לו במונה מספר קבוע, לא משהו כמו x או 2x או משהו כזה, אלא פשוט 1 או משהו בסגנון, אם במונה יש מספר קבוע, אז ארק טנגנס לא קובע, אלא קבוע, אז נשתמש בארק טנגנס, אז למשל במקרה שלי, טוב, מוציא את הקבוע החוצה, מפרק ל-2, עכשיו כל אינטגרל לגופו, זה אני יודע, כבר עשינו, זה סוג של האינטגרל הראשון שעשינו היום עם הצבא, פחות או יותר, מציב t שווה x בריבוע ועוד 6, dt זה 2x dx, מסדר פה ומקבל לן, כמו שאמרנו, זה ארק טנגנס, ספציפית גם האינטגרל הזה ממש מופיע בדף הנוסחאות, יוצא 1 חלקי שורש 6 כפול ארק טנגנס של x חלקי שורש 6, אולי אם כבר אז כבר, שנייה אפתח את הדף נוסחאות, צריך לקסר על המודל של השנה הקודמת, רגע, והוא חושב, המוזילה פיירפוקס, עכשיו הוא not responding, רק תאמינו לי, טוב, שנייה, נשום את זה ישר, אז את האינטגרלה עם הצבא tx בריבוע ועוד 6, ומקבלים, לא, זה לא אם אני, זה שמאלי, כיוונים אני שוכב בשעות האלה, שמאלי, הצבא x בריבוע ועוד 6, ומקבלים בסופו של דבר לוגריתם, תעשו את זה, תראו מה יוצא, האינטגרל הימני, ארק טנגנס, בסדר, לפי נוסחאות, אם ממש רוצים להשקיע, אפשר כאילו לחלק ב-6 ואז להציע, אפשר להגיד לפי הנוסחאות ישר, ושוב, כשהמוזילה יגיב, אני אוכל לשתף אתכם במסך ולראות שמה, 6, ארק טנגנס של x חלקי שורש 6, באופן כללי יש לכם אינטגרל, רק כדאי שזה יהיה רשום פה בכל זאת, יש לכם אינטגרל, לא בדווקא של x בריבוע ועוד 6, אפילו משהו יותר גרוע, בסדר? נגיד x ועוד a בריבוע ועוד b בריבוע, אז האינטגרל הוא 1 חלקי b, ארק טנגנס, כמו שאני מחרטט פה, x ועוד a חלקי b. כן. כמובן ועוד c, זה משהו אחר. פחות דחוף. אפשר לפתור, נגיד ואני לא זוכר את הדברים האלה במבחן, אני יכול לפתור את זה ממש עם העצבות של ה-du ל-dx וכל זה? חלק מהדברים אפשר לעשות יחסית בקלות, כמו למשל האינטגרל הזה,
הוא ידרוש מאיתנו אבל להוציא החוצה בי כגורם משותף לפני שנצליח לפתור אותו. מה להוציא החוצה? את הבי כגורם משותף, אחרת זה לא יהיה, כל עוד אין פה אחד, זה לא יהיה אינטגרל של ארקטנגנס. אז זה ידרוש קודם כל הוצאה של בי כגורם משותף, אם רוצים לפתור את זה ידנית, לא עם הדף נוסחאות. ואז איזושהי הצבה, ויש דברים בדף נוסחאות שהם לא מובנים אליהם, יש שם איזה לן של איקס ועוד שורש איקס, כל מיני דברים שאף אחד לא מצפה מכם לעלות עליהם בשלוף. לא, הנה הוא הגיב לי, אבל שוב הוא נתקע. למה כזה קשה לו להפעיל את המודל? לא יודע, אני רגיל לכרום יותר, אולי. בכל מקרה, זה איזשהו משהו שכדאי בסופו של דבר להכיר, כי זה צץ מדי פעם, אין מה לעשות, כשאנחנו מטפלים באינטגרציה של שברים חלקיים, ולכן כשהביטוי נראה ככה, x ועוד a בריבוע ועוד b בריבוע, האינטגרל שלו שווה לזה, אבל שימו לב, יש לכם x למעלה, תוציא פרק לשניים. זה שיש לו x למעלה, אם הצבא מתאימה יהפוך ללן, זה שיש לו מספר למעלה, אם שימוש מתאים בנוסחה, יהפוך לארקטנגנס. ולכן כמו שאמרתי, גם אחרי שחילקנו פולינומים, ואחרי שפרקנו לשברים החלקיים, גם באינטגרציה של השברים החלקיים, יש עוד עבודה. מסברים פה עכשיו יפה בעריכות, ואז שתבוא לתור תרגיל, תוכלו לעקוב לאט לאט. תראו שהדברים אכן מתכנסים לכדי פתרון, אבל זה לא פתרון קצר. ושוב, כמו שאמרתי כבר שלוש ארבע פעמים, זה אומר שמה לעשות בפועל, common sense, בזמן מבחן, לא יהיה תרגיל מסובך מדי כזה. שוב, מה זה מסובך מדי? אני לא תחשבו שכל התרגילים זה אינטגרל של 1 חלקי x, כן? בהחלט יכולים להיות שאלות כאלה, אבל לא משהו שילאה אותנו בכל שלב ושלב. אתה יכול להסביר כמו זה ה-a בנוסחה? פה אצלי ה-A זה 0, נכון? כי באינטגרל הספציפי הזה. וה-B זה שורש 6. אבל אם היה לי משהו כללי יותר, X ועוד A בריבוע ועוד B בריבוע, אז זו הייתה זו הנוסחה המתאימה. רגע, תראו. אוקיי, תודה. זה המודל של שנה שעברה. תש"ף. אז יש פה דף נוסחאות מעודכן למבחן סוף סמסטר 2020, שוב זה לא אומר שזה מה שיקרה אצלנו, בסדר? זה גם שונה קצת מהדף נוסחאות שאני זכור לי מלפני שתיים שלוש, דברים שיכולים טיפה להשתנות, שוב, הוא היה פה רחב יותר, הוא היה פה רחב יותר, כלומר כלל משפטים, סנדוויץ', מה שלא הופיע בדף נוסחאות פעם, כי ההנחה הייתה שסטודנטים כנראה לא כולם, לא יכול לזה, יפזלו קצת לאינטרנט, שהיה סך הכל די זמין להם במהלך המבחנים בתקופת הקורונה, אז שיהיה להם דף נוסחאות עשיר, שלא יתפתו יותר מדי ללכת ולהסתכל. יש פה למשל אינטגרציה בחלקים, עוד נוסחאות שלא זכור לי שהופיעו בדברים ישנים יותר, ופה אתם רואים מגוון אינטגרלים כאלה בסיסיים, אפילו נוסחה מפורשת, מה עושים כשיש פה אינום חלקי פולינום, וואו, את זה אני לא זוכר. ממש נוסחה, כאילו מה שיש פה, הנוסחה המצאית הזאת. לא מצליח לסמן רק אותה, כי זה מין איזה PDF מוזר, אבל ממש נוסחה ארוכה על איך עושים אינטגרציה בחלקים וזה. יש פה הרבה אותיות, כן? צריך להבין את הדעת החומר כדי לקרוא את הנוסחאות במסכון כמו שצריך, אבל בהחלט יש פה איזשהו משהו מרשים, אני לא יודע אם זה שוב, זה משהו במסכון שלנו. כולל הרבה נוסחאות גם של אינטגרלים זה, מלא זהויות. שנייה, בואו ניכנס. גם מה זה? זה היה עכשיו תש"פ. שנייה, בואו נפתח מבחן אחד. אנחנו עושים לעשות, אמרתי דוגמה, יש לנו זמן לאינטגרל כזה מאחד המבחנים. זה משהו ישן, אתם רואים את תש"ט. ישן, זה שנתיים, כן. אני מחפש פה אינטגרל. מה זה? סתם אינטגרציה בחלקים. אחרי שעושים הצבא. הנה, זה אולי אינטגרל מעניין, בואו נעשה אותו אחרי זה. אינטגרל ממבחן. אני רוצה שנחזור לנוסחאות, כדי לראות איך למשל נראה נוסחאון מ... סמסטר קודם, לא תש"פ שהיה קורונה, נגיד תש"ע, הוא היה יותר רזה מהדף נוסחאות הזה. תראו איתי ביחד, ושלא תפתחו ציפיות יותר מדי. דף נוסחאות רגיל, יש מורחב, אולי לכאלה שיש להם אישור. דף נוסחאות רגיל, כמו שאתם רואים, היה פה הרבה יותר רזה. כן, טבלת אינטגרלים, רשום שהיא חלקית, כמה יישומים. אתם רואים, דף נוסחאות הרבה יותר רזה מדף נוסחאות של שנה שעברה. שוב, שנה שעברה, תקופת הקורונה, דפי הנוסחאות היו עבים ושמנים, יש גם קורסים שאפשרו חומר פתוח,
בניגוד למה שקרה בדרך כלל, כרגע אצלנו לפי ההנחיות, ברוך השם הקורונה נראית כמעט מאחורינו, אז מבחן יהיה פרונטלי, מבחנים יהיו פרונטליים כרגע, ולכן זה יכול לומר בהחלט שדפי הנוסחאות שוב יצטמצמו להגדלים המקוריים שלהם, וצריך שוב להכיר את זה. זה כנראה הסיבה שספיבק עוד לא פרסם דף נוסחאות לכם. הם כנראה דנים עכשיו מה הם בדיוק רוצים שיופיע שם, בסדר? אז אל תבנו יותר מדי על דף נוסחאות מגניב כזה עם 4-5 עמודים ופירוט רב כמו שהיה שנה שעברה. יש גם דפי נוסחאות משנים אחרות שהם שני עמודים בפונט גדול וגם אלה לא מגיעים עד הסוף. יש פה חלק ריק. אלעד. כן. יש בשיטה האחרונה, במקום להציב איקסים, אפשר לפתור את זה כמו משוואה של, שהיינו פותרים של מספרים מרוכבים, נכון? כן, אפשר להשוות את המקדמים, נראה לי יותר קשה אבל. כי אז בעל כורחנו מקבלים שלוש משוואות שיש בהם בדרך כלל גם שלושה נעלמים, ולא שלוש משוואות שבכל אחת נעלם אחד. נערתי אז שיש את הדרכים, אבל הצגתי רק את הדרך שהיא יותר נוחה, כי חבל. בואו אז, בואו נספיק אז מהשאלה הזאת שסתכלנו עליה לפני שחזרנו לליקס, שאלה ממבחן, נעשה אותה קומפלט מההתחלה עד הסוף, אז אני אעתיק אותה פה שנייה, תרגיל, זה מבחן תשע"ט ככה רשום לפחות, שוב שווה 10 נקודות, אני לא יודע מה יהיה אצלנו במבחן כי אני לא נביא, אבל עד היום המבחנים היו שאלת חקירה, חובה 20 נקודות, מה שעברנו שבוע שעבר יפה, ואז עוד שאלות שבכל אחד שני סעיפים, כל אחד 10, שהנושאים בהם מגוונים. כלומר, אי אפשר להתחמק מלא ללמוד נושא. דרך אגב, אינטגרלים, למרות שהם מהווים בסך הכל 3 דפים מתוך 12, במבחן הם איזה 40% בדרך כלל. זה חלק היחסי שלהם יחסית רב לעומת החלק שלהם בדפים. אם חושבים על זה שדף 9 הוא עוד לפחות 20 נקודות של החקירה, לפעמים גם יש עוד 10 נקודות של קיצון מוחלט, מקבלים שארבעת הדפים האחרונים, 9 עד 12, הם בדרך כלל 60% מהמבחן, צריך להתכונן לזה בהתאם, זה שוב, זה מה שקרה עד היום, זה לא ניבוי של מה יהיה, זה סקירה היסטורית של מה קרה. אז התרגיל שלנו אומר, חשבו את האינטגרל הבא. שני x בריבוע פחות x ועוד 1, חלקי x פחות 1 כפול x ועוד 1 בריבוע, x בריבוע ועוד 1, סליחה. זה קופץ לי למעלה כל הזמן. x בריבוע ועוד 1. 1dx. שימו לב. כמו שאמרתי לכם, תרגילי במבחן עצמו, אני תוך כדי שאני מדבר איתכם, אני אחפש אולי עוד אחד, כדי להשש את הטיעון שלי. תרגיל במבחן עצמו לא יכול להיות מסובך בכל שלושת השלבים, כלומר, גם נצטרך בעריכות לחלק פולינומים, וגם נצטרך לפרק בעריכות לשברים חלקיים, וגם כל שבר חלקי יעשה בעיות עם לן וארקטן ובלגן. אין זמן לזה פשוט. לא כי לא רוצים לשאול את זה או משהו כזה. אתם יודעים לעשות את זה, או אתם אמורים לדעת, אשמח מה שאתם לומדים, פשוט אין זמן. ולכן, לפעמים חלק מהשלבים מקצרים, או אפילו ממש חותכים, כמו למשל מה שקורה פה. מה פה קורה? המעלה של המונה היא כבר ממש, על אוטומט מה שנקרא, קטנה יותר מהמעלה של המכנה, כלומר השלב של חילוק הפולינומים, אנחנו לא צריכים לעשות אותו פה, אנחנו יכולים להתקדם ישר לשלב של פירוק לשברים חלקיים. וזה שוב, משהו שבהחלט יכול לקרות. כי הזמן קצר ומלאכה מרובה. אז המעלה, בואו נרשום את זה, של המונה קטנה יותר, סלש המעלה של המכנה גבוהה יותר, נפרק לשברים חלקיים, גם פה מה שאמרתי, אני לא יכול להבטיח, אני לא ספר מה היה עד היום, יותר משלושה קבועים, A, B ו-C, לא זכור לי שצצו, ואם כן, אז בטח שלא יותר מארבעה קבועים. פה ספציפית, זה מאוד דומה גם למה שקרה מקודם, יש לנו אחד ממעלה ראשונה, אז הוא מקבל A, שני ממעלה שנייה שיקבל bx ועוד c, לא חייב להסתמן לקבל גדולות, אבל ככה לימדו אותי, ככה אני רגיל על היום. בואו נכפיל
במכנה כדי למצוא את הקבועים שלנו, כמו שהסברנו יפה ובעריכות מקודם. אז 2x בריבוע מינוס x פלוס 1 צריך להיות שווה ל-a כפול x בריבוע ועוד 1 ועוד bx ועוד c כפול x פחות 1, לא z אלא x פחות 1. שוב, בואו נציב x שווה 1 כדי לאפס כל ה-bx ועוד c ונקבל, כשמציבים פה 1 מקבלים 2, נכון? בצד שמאל, אם אני טועה בהצהרה כי זה בראש ובמאוחר תתקנו אותי, וכשמציבים 1 באגף ימין אז שוב כל ה-bx ועוד c ביי ביי, ה-x בריבוע ועוד 1 זה 2, יש כאן שני a, כלומר a שווה 1. מספרים יותר נוחים גם במבחן, פה במבחן הזה לעומת הדוגמה הקודמת שהמצאתי תוך כדי מהראש. בואו נציב 0 כמו קודם כדי לאפס את b, אחרי שיש לנו את a זה כבר יתן לנו משוואה שבה יש רק c, משוואה שיחסית קל לפתור. 0 מציבים במקום x באגף שמאל מקבלים 1, מציבים באגף ימין a זה כבר 1, אז יש כאן 1 כפול 1 זה 1, בואו נשום 1 כפול 1, לא נמוך מזה, ועוד b כפול 0 שזה c כפול 0 פחות 1 שזה מינוס 1, כלומר c שווה 0, נכון? תראו שאני לא מחרפת, אבל נראה ש-c שווה 0, שלי 1 בשני האגפים. בואו נציב, לא משנה מי, כדי למצוא את b, אחרון חביב, נגיד 2, כמו שגם עשינו קודם. אם אני מציב 2 פה, יש לי 7, 2 כפול 4, 8, כפול 2 זה 6, ועוד 1 זה 7, יותר יותר. a כפול 2 בריבוע ועוד 1 זה 5, כי a זה 1, ועוד 2 כפול b כפול 2 פחות 1 שזה 1, שוב c יצא לנו 0, כלומר אם מעבירים פה אגפים 2 b שווה 2, יעני b שווה 1. טוב, פה יצא מספרים נחמדים, זה לא תמיד ככה, זה יוצא שברים, זה בהחלט סבבה, יוצא שורשים גם, סתם שורשים כנראה לא יצאו, אבל יוצא מספרים שהם שברים, כמו בדוגמה שעשינו מקודם, זה בהחלט לגיטימי, אבל אם יוצאים מספרים כאלה, 1 במקום A ו-1 במקום B ו-0 במקום C, אנחנו בוודאי ובוודאי לא מתלוננים. מה יקרה אז שנחשב את האינטגרל? לכן האינטגרל של הדבר הזה, dx, אבל יכולתי להדליק את כולו מלמעלה, לא נורא לא מתלוננים, זה אינטגרל של z dx ועוד אינטגרל של z dx אינטגרל השמאלי זה lan, הוא אינטגרל מיידי. האינטגרל הימני גם מכירים אותו מספיק כבר, שוב, שאלה השאלה, תשובה נמצאת אצל המרצה, כל אחד המרצה המרצה שלו, האם אפשר לרשום אחרי שרושמים פה 2 כדי שיהיה לי 2x בדיוק הנגזרת של המכנה ישר שמדובר בלן או שמצופה בעצמנו לעשות הצבא, תלוי מרצה, תלוי מה הוא אומר, מה הוא מצפה מכם. הפתרונות שוב של דף 10 שהיה תרגיל כזה, עשו הצבא מפורשת למיטב זיכרוני, אז האינטגרל השמאלי הוא לן של x פחות 1, כמובן בערך מוחלט. באינטגרל הימני נציב t שווה x בריבוע ועוד, לא ועוד סימן קריאה, אלא ועוד 1, ואז dt זה 2x dx, כלומר אם מחלקים את זה ב2 אנחנו מקבלים ש-x dx זה חצי dt, ולכן האינטגרל שלנו למה הופך? בואו, אף על פי שמעט קיצרנו פה בהצבה, כי שוב, עשינו כמה דוגמאות כאלה היום, כן נעשה בעריכות את השלב של הנה ה-DX והחבר שלו, והנה כל השאר, כמובן שאפשר לשאול פה כפול אם זה נראה למוזר קצת. מה עושה ההצבה? את המכנה הופכת ל-T, ואת השאר זה dt, לא, זה חצי dt אצלנו, חצי יוצא החוצה. בואו נעשה עוד שלב כבר שבו אנחנו מחשבים את האינטגרל של 1 חלקי t ומקבלים לן t, שוב גם פה אפשר להכפיל
על ערך מוחלט, אבל משהו גם קרה לנו קודם, צריך לחזור ל-x תמיד, וכשחוזרים פה ל-x מקבלים x בריבוע ועוד 1, ו-x בריבוע ועוד 1 זה משהו שהוא תמיד חיובי. כלומר, הערך המוחלט שלנו הוא לא קריטי פה, סך הכל, למה שווה האינטגרל הזה ללן של x פחות 1, ועוד חצי לן x בריבוע ועוד 1, שאם רוצים בהחלט אפשר לוותר על הערך המוחלט להחליף אותו בסוגריים עגולים, ועוד c כמו כל אינטגרל לא מסוים שדורש מאיתנו תוספת של c. כמו שאתם רואים, התרגיל הזה אחרי כל השעתיים שהסברנו מה עושים, בפועל היה מאוד דיאטטי. א' לא הייתה חלוקת פולינומים בכלל, הייתה עבודה בפירוק לשברים חלקיים, זה היה החלק שבו התרגיל כן לקח את הקושי. שוב, אי אפשר לעשות משהו מטורף עם 10 קבועים, כי אין שום זמן לזה. אבל 3 קבועים, גורם אחד מעלה ראשונה, גורם שני מעלה שנייה, מצאנו אותם, יוצאו ספרים די נחמדים, 1-0-1, בלי שברים, בלי כלום, ואז גם בשלב השלישי, יחסית דירזה. כן, האינטגרלים, שניהם היו לן, לא צריך רק טנגנס, לא צריך להסתכל. אלעד. כן. תוכל לחזור בבקשה על הדרך שבה פתרת את האינטגרלים מהצבא? המכנה שלי זה T, שוב, אני מזהה פונקציה, כן? קיצרנו פה... מה זה? מה? מה אמרת? לא שמעתי, סליחה. אני אומר, קיצרנו פה מעט בלשוננו, כי כבר עשינו כמה דוגמאות כאלה בחלק הראשון של השיעור, אבל שוב, אני מזהה פה פונקציה x בריבוע ועוד 1, ואת הנגזרת שלה, 2x. אז יש לי x ולא 2x, אבל זה שחסר לי הקבוע זה 2, זה לא מה שיפריע לנו כמו שהסברנו, לעשות את האינטגרל, אז אני מציב t שווה x בריבוע ועוד 1, ואז dt, לפי מה שהסברנו, נוסיף פה עוד שלב, זה הנגזרת של x בריבוע ועוד 1 כפול dx, שזה כמובן 2x dx, אבל אם יש לי רק x dx ולא 2x dx, מה אני אעשה? אחלק את שני האגפים ב-2, ואקבל ש-x dx שווה לחצי dt. ואז אני בא להציב את זה באינטגרל, שוב, לא פה לא התמצאנו, עשינו עוד שלב שפתחנו את זה ל-1 חלקי כפול ה-x dx, המכנה הופך ל-t, ה-x dx הופך לחצי dt, אז הוצאנו חצי החוצה, כבר עשינו אינטגרל של 1 חלקי t, שזה חצי ln t. ברגע שסיימנו לחשב את האינטגרל, אנחנו חוזרים למשתנה המקורי, וכמובן לא שוכחים להוסיף קבוע c. תודה רבה. אלעד, אפשר שאלה? כן. באינטגרל השני שיצרנו, ב-x חלקי x בריבוע פלוס 1, הגענו לזה כאילו מהצבא של ה-BX, כאילו ה-B וה-C במקום ה-BX ועוד C כאילו? כן, יצא לנו ש-B שווה, בהנחה שלא טעיתי, כן? זה אפשר לבדוק כמובן מוולפרם. יצא לנו ש-B שווה 1 ו-C שווה 0. אז במקום BX ועוד C, 1 כפול X ועוד 0, זה בעצם X. שבוע, תודה. יש שאלות נוספות על זה, חברים? אלעד, יש לי שאלה מה שעשית לפני עם הארק טנגנס, אתה יכול לרגע לחזור? כן. אפשר לתת את זה עוד מילה עוד פעם להסביר? קצת פספסתי אותך. שוב, אני אומר, יש לי מעלה שנייה במכנה, אני צריך לפרק אותו לשניים. מעלה ראשונה והמספר הקבוע. המעלה הראשונה זה לן. כמו שגם עשינו עכשיו מפורשות, היה לי x. כן, זה הבנתי, סבבה. נציב, מקבל לנו. מה קורה כשיש לי כבר קבוע, שתכלס תמיד הקבוע יכול להיות 1, כי אם למשל יש לי 5 שביעיות, אני מוציא אותו החוצה מהאינטגרל, אז מה אני עושה כשיש לי 1? באופן כללי, אני יכול לתאר את הנוסחה הבאה. מה אני עושה כשיש לי 1 חלקי x ועוד a בריבוע ועוד b בריבוע? אני מקבל את האינטגרל הזה. ספציפית, אצלנו פה, אין לי x ועוד a, יש לי רק x. כלומר, ה-A זה בעצם 0, וה-B בריבוע, המספר הנוסף, זה 6. מה שאומר ש-B זה שורש 6. לכן יצא לי פה 1 חלקי שורש 6, כמו 1 חלקי B שפה.
x חלקי שורש 6 זה x ועוד a חלקי b. תגור בשביל, תודה. שאלות נוספות על מה שעשינו היום, חברים. טוב. אז אני חושב שאנחנו נסיים להיום. הדברים, לכשיהיו מוכנים, נשים אותם במודל, ולאחר מכן שלח לכם אותם גם בקבוצת הוואטסאפ. שוב, לא יודע אם זה מספיק לעשות זה היום, כן, כבר מאוחר, מה שזה מוכן, מה שזה עולה וכן הלאה, אבל אם לא היום, אז כבר מחר זה יקרה, אני לא יודע איפה כל אחד מכם גר, אז שמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים, וניפגש בפעם הבאה. להתראות, אלעד. תודה רבה, אלעד. תודה רבה. תודה, אלעד.